ולמה אתה חושב שהוא לא יימשך יותר מראונד אחד? כי הוא חושב שהתוכנית שלנו כל כך גאונית שהבוס יושמד באופן מיידי. אה, נכון, סליחה, אני צריך להכין עוד טבלה שרציתי. אנחנו נבקש שתתחיל לטעון לנו מעכשיו את המפה במקום שנחכה 5 דקות שתראה. אוקיי, אז בואו אני עדיין לא אעביר את הסין, אבל אני אעביר אתכם למפה ואני אאפס ואני אסדר את הזום ואני אשים קאונטר שרק אני רואה. רגע, אתה יודע מה? שנייה, לפני זה אני הולך להביא לעצמי כוס מים כדי כי... אוקיי. Where is my counter? Okay. Okay. אני לא נעלם. זה מה, אני כן אגיד לכם עוד משהו, שאולי, פשוט משהו לשים לב אליו. אולי בקרב הזה אין באמת עוד אפקטים מיוחדים שאפשר לעשות כדי לשפר את המצב שלכם, אבל יש אלמנט נוסף שאתם יכולים להשפיע עליו. אני לא יודע על מה שאתה אומר שאין פעם נוספים להשתמש בהם, יש פה חדר מלא במגילות. רגע, אתה נתת לנו עכשיו רמז? כן, נתתי לכם רמז. אנחנו יכולים להיכנס בפנים, ובצורה רנדומלית לנסות להטיל עליו, לך שפנית, לך שפנית. טוב, אז אולי אלן כבר עלה על כל מה שרציתי, בסדר, בואו נתחיל, הרול נשתף. אה, אוי, חשבתי שכמה חסה, שלא הבנתי. אני רואה את אילם כזה פותח מגילה, רונות מתפוצצות. אני רק צריך לסמן את זה איכשהו, ככה זה יהיה טוב. אוקיי, כל מי שפה מוזמן לגלגל יוזמה, ואני אמצא את Wall of Fire כדי שאני אזכור מה הוא עושה. Are you ready to rumble? לא, אתה צריך לשאול Are you ready to rumble? אוקיי, Wall of Fire הופיע, אף אחד אין לו גלגל יוזמה. אתם בכלל במפה? אתם רואים? לא ראינו את היוזמה, לא ראינו יוזמה, איפה יש יוזמה? לא, לא, על הטוקן שלך. אתה צריך לגלגל. לא גלגלנו. צריך לגלגל, לא גלגלנו עדיין. לגלגל? הנה, יש את היוזמה. Not too bad. Too bad. רגע, מידנייט נמצא פה? לא, זה טוב, אני אמור להיות אחרון. לא, אתה אמור להיות איתי באותו זמן, אני עכשיו צריך לעשות רדיאקשן לך. לא, אתה ו... כן, זה צריך להיות באותו זמן. שחר, שניים הראשונים עושים את האקשן, השלישי הוא הטיגר. אתה אומר, רדי אקשן למתי שחברים שלי עושים... מה אתם הולכים לעשות? את הפעולה שסיכמנו. או כשהם אומרים פזצת. אומרים פזצת. אוקיי, אני אגלגל. תכין את עצמך ואז. כשאברוס אומר פזצת, אוקיי, רול בולק מקרוז. אני יושב עם קיירו. לא קיביתי את הקוביות התלות מניות. כן, עדיין קיירו על אותו מטטה, אנחנו עדיין ככה בדיוק... צ'ילינג. ואתה תן לי גם אינישטיב. זה מצחיק, כי הם כל השאר נשרפים. ממש. כולם גלגלו, אני לא רואה את מידנייט. כי יואל לא פה. יואל! וואו, מוריאל גלגל ממש לא טוב. נכון, נכון. הוא גלגל ממש טוב, אם כבר. לנו. היה לו סופריז ראונד, הוא יתיר לנו את הוול אוף פייר. כן, הוא עשה לכם סופריז ראונד עם הוול אוף פייר. רגע, אבל אני אלרט, לי לא היה סופריז ראונד. לא, זה... יש לך קאונטר ספייל? שחר, שאתה רוצה לנסות להשתבל? זה יותר היה רדי אקשן על זה שאבריל פתחה את הדלת, וקיירו לא רואה אותו בכל מקרה. יש לנו פה... ערן, רק תן לי לומר לך, אני לא זוכר את הבג אוף מה אומרים שזה משהו היום בנורא, את הפתגם, אבל לאפשר את זה בקומבט... רגע, שנייה, אני צריך לבטל את עידן. אוקיי, מה אמרת? לאפשר את האקשן מחוץ לקומבט זה לפתוח את תיבת פנדורה. אני רק מזהיר אותך. אני ראיתי אתכם כבר עושים את זה הרבה פעמים. אתם עושים את זה כבר המון פעמים.
אבל אני יודע, אני רק מזהיר אותך שאנחנו יפה, אין לי בעיה להתחיל להשתמש בצורה הרבה יותר אגרסיבית. לא, לא, כי העניין, אם הוא עושה ready action, זה אומר שהתחיל קומבט ברגע שהוא עשה את האקשן שלו, נכון? כי אז איתנו אינישטיב. הוא ידע שאתם מגיעים, הוא לקח לחש. מה איתנו אותנו מקילומטרים? סבבה, ערן זורק. אתה כזה, רגע, איפה המגילה הזאת שאני לא יודע? הנה המגילה, הוקה פוקה. יותר שהוא... אתה לך שהוא נח קוסמים... הוא פשוט לקח מילה. אוקיי, אז הקיר נוצר, כולכם גלגלתם דקסטריטי סייב, יואל עוד לא גלגל אינישטיב. חטפתם על זה נזק, קצת. וכמובן שהצד הלוהט הוא הרחק מהכניסה. כשבזמן שהם נשרפים אני כזה לוחש לעברוס, זו הסיבה שהחיילים הולכים ראשונים. זהו, וכל מי שמסיים, כל מי שמסיים את התור שלו כאן, חוטף את הנזק. די בטוח שזה אמור להיות עוד קובייה אחת ימינה. 10 פיט והקיר הוא... הוא 1 פוט פיק. הוא תכלס לא תופס את כל הריבו, הוא תופס רק... רק חלק. אז זה 10 פיט מהקיר. אוקיי. אוקיי, מידנייט. מידנייט ראשונה? וואו, הוא אחרון. למה שמתי עליו את ה... את החצי לב, זה בגלל הריכוז או משהו אחר? חושב, אני לא יודע. אז בוא נרשום לו ריכוז. יכול להיות שיש לו חצי לב. נראה, אני ממליץ לך להוסיף פתקים במיוחד לשטויות האלה. כן, אני בדרך כלל כותב ב-GM לר, פשוט משאיר טקסט כדי להזכיר לעצמי דברים. אני באמת צריך לעשות את זה גם דברים, אם כן כאלו. אוקיי. אני לא רואה אותו. אתה... כן, אתה לא רואה אותו. רגע, כן. רגע, אבל מידנייט אתה כאן. כן, מזזה. מידנייט עכשיו עלך. אוקיי, מידנייט עלך. ומידנייט מחפשת, אבל לא רואה כלום. כן, הוא מחוץ לטווח ראייה של מידנייט. מידנייט צריכה משקפיים. השאלה, אם מידנייט זורקת לפיד דרך וול אוף פייר, הוא יישאר דולק? הוא יישאר בים? הוא ידלק מזה שזורקים אותו? רגע, כמה זמן מחזיק לפיד בדרך כלל? הרבה זמן. אתה יודע מה? אני אגיד שאתה יכול כאקשן לשלוף לפיד ולזרוק אותו דרך הקיר. הקיר מספיק חם בשביל, מספיק בוער בשביל להדליק אותו אוטומטית, אבל הוא ישרוף אותו כל כך חזק שהלפיד יחזיק דקה ולא שעה. מידנייט שולפת מתוך המגן שלה גוש מתכת שיש עליו את ה-continuous flame, שם אותו בקלע וזורקת אותו קדימה. continuous flame אפשר להטיל על כל מה שרוצים? continuous flame... תזרוק את הלחש. הוא לא, אין לי אותו כרגע כי אני לא משנה אותו. אני שנייה אזרוק אותו לצ'אט. יש לי... בוא נראה כמה מהר אני יכול לשלוף אותו. בוא נראה מי עושה את זה ראשון. הוא לא דרך להעיר כזו קונטיניוס? זה לא קונטיניוס. זה קונטיניואל. קונטיניואל. לא, ניצחתי! מצאתי עכשיו אותו. אוקיי. קונטיניואל פליים. אובג'קט. No heat, no oxygen. The one action to... זה מת שאלה מעניינת. זהו, זה מת שאלה מעניינת. אם אתה מטיל continual flame על משהו, אבל הלהבה לא מייצרת חום ולא בוער, תכלס לא מבצעת בעירה. נכון, בלי... אם לא משתמש באוקסיג'ן, הוא לא מבצע בעירה. אז כן. היא שולפת מה שנראה כמו גביש, אבל הוא בעצם ברזל מפוסל כגביש, שמה את זה בכלע ויורה את זה קדימה. מה הטווח של הכלע? 30 על 120. כמה רחוק אתה רוצה שזה יפגע?
כמה שיותר רחוק, ואז... מעבר ל-60 פיט זה בדיסאדוונטג'. מעבר ל-30 פיט זה בדיסאדוונטג'. אני זורק ל-60 פיט פחות או יותר קדימה, ואם אני פוגע במשהו זה פשוט יחזור, כאילו... זה פוינט ויפגע ב... גלגל התקפה בדיסאדוונטג'. אתה מכוון ל-60 פיט. סלינג בדיסאדוונטג'? כן, אתה מכוון ל-60 פיט. יואל, אני לא מאמין שיש לך את הלחש הזה, אפשר לעשות איתו כל כך הרבה חפצים מגניבים, ויזואלית. וזה אנטיל דיספלד. כן. אבל זה עולה 50 זהב כל פעם שאני משתמש בזה. כן. מה? 25. כן. תן לי לפיד אחד. הנה הלפיד שלי. אבל הוא... למה באמת, כן, איפה שהוא היה הוא עלה בלהבות. אז בוא נמדוד... הלפיד זה מסמן את ה-Continuous Flame. כן, זה ה-Continuous Flame של מידנייט. אז, שנייה, מכאן זה די מספיק בשביל די לפגוע פה ואני חושב שזה מאיר את האזור מספיק בשביל שמידי תראה מול מה היא עומדת מסתגלת עליו וסלוגל היי יש לי בונוס שמעניין אם היינו מידנייט היינו אומרים לך זאת שאלה מעניינת. שחר. נכון, בוא נספור כמה שחר חייב לי. מה? לא, אני לא חייב. זה בדיוק, זה הכל להתאפס. יש לו איזה חוק התיישנות. לא. כמו שכן. שחר לסיים את הקמפיין הזה, זה יהיה כזה, זהו, אני חופשי. אז המשחק הבא. למען אמת כן, אם אתה עושה את הקמפיין אם עדיין חייב לי, אני לוקח את זה למשחק הבא. יש בונוס אקשן? שלושה בלבורינג, מג'יק סטונס, כי אין לי שום בונוס אקשן שמעניין לעשות, אז יש לי שלושה מג'יק סטונס. אוקיי, קיירו. כן, אוקיי. קארו קודם כל יעוף עד לכאן לראות אם הוא מצליח לראות את היצור בוא נזכור אברוסיטי כמובן כן, אני רואה אותו בוא נגיד אפילו שם רגע בוא נראה מה המרחק שלי ממנו אני... זה קצת מוזר אבל ערן אני חושב שיש בעיה כי אני רואה רק מכאן כאילו רק הדלת הזאת היא פתוחה ולא זאת נכון, אבריל הספיקה לפתוח דלת אחת ואז התחילה לעלות באש או, גץ! אוקיי, אז אני אקח עוד אחד ימינה ואני שואל את אברוס במחשבה אתה רואה אותו? אני אעשה בדיחת שחר אני חושב שהקוסם שלנו הוא פולני, הוא לא אורחים אוקיי, אוקיי, נקודה אחת ליואל. אתה אמרת אכן, נכון? מה? מעולה, אוקיי, אז אני... עכשיו אני סקרן נורא לגלות מהאחמח, מה תכננתם? מעולה, אז אני מטיל את הקסם שסוכם, שזיכמנו עליו, כשאברוס אומר את המילה המסוכמת. אתה צריך להגיד, אתה צריך להגיד. אתה צריך להגיד את מהם עליי. טוב, אני חייב להגיד, בכל מקרה זה לא משנה כי זה התוך הרב, אז אני מתכנן להטיל את הסיילנס, I kill you, אחרי שאברוס יעשה את מה שהוא עושה ויגיד את המילה שסכמנו עליה. דרך אגב, אתה יכול לעמוד רק פה, כי מידנייט... רגע, באיזה גובה אתם? ומי נתן לרצפה, נכון? אנחנו אמורים להיות איזה 10. אנחנו אמורים להיות באוויר, כן. אתם מבלבלים אותי, בסדר. פשוט ככה כדי שנראה את כולם. היינו איזה 20 פיט באוויר, אני לא יודע למה זה לא רשום, אבל היינו. רשום, אני כתוב על קיירו. בסדר, זה פשוט מבלבל אותי, כן. זה קיירו כתוב. אוקיי, אתה מטיל סיילנס ברגע שאברוס מה? אומר את המילה שסיכמנו עליה. אומר פזצת. אומר פזצת, אוקיי. מה אבריל עושה? אוקיי, אני רצה הכי קרוב שאני יכולה אליו. אני לא אדרך את הדלת, אברי, בבקשה. מה? אני אשתמשת בשנייה על הדלת. היא השתמשה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. היא השתמשה בפרי אובג'קט אינטראקשן בתור הקודם שלה, כדי לפתוח את הדלת אחת, ואז כל הבלגן קרה. אם היא רוצה, היא יכולה, כשהיא מתקדמת בתורה, או לטרוק את הדלת
הקיימת, או פשוט למשוך איתה את הדלת השנייה, אם היא רוצה. סגני את הדלת, תראה אותנו. לא, לא, תפתחי את הדלת השנייה. יש לו קשר טלפאפי, זה באמת אנחנו אומרים לך את זה בתור דמויות. פה בסדר הלך לדלת השנייה, למרות שנורא נורא בא לי פשוט לרוץ אליו ולהתחיל להרביץ. לא, את יכולה לרוץ כדי הריצה. לא, זה פשוט תוך כדי הריצה, פשוט למשוך את הדלת, כן. לא, לא לסגור, לפתוח. אמרתי, כפרי אינטראקשן את יכולה או לפתוח את הדלת השנייה. שנייה רגע, אלה, תקשיבי, רגע, תנו לי רגע להסביר, תנו לי רגע להסביר. כשפתחת את הדלת, פתחת את הדלת אחת, ככה, ואז קרה כל הבלגן. זה היה סוג של free interaction לתסק עם דלת. בתורך, כשאת רצה קדימה עם החרב שלך שלופה, את יכולה עם היד השנייה, פשוט לדלת השנייה, לפתוח אותה גם, כדי שאחרים יוכלו לראות יותר טוב. סבבה, אז אני פתחת אותה כשאני רצה. אוקיי, יש לך 25, לא, יש לך 35 פיט, אז את יכולה להגיע עד לכאן. Whatever, don't mind me, just... אוקיי. ברצינות, אני חושב לשבור לפחות אחד מהמטטים האלה באיזשהו שלב בעתיד. אחד מהמה? מהמטטים האלו. פליי הוא גיים ברייקינג. הוא מתחיל לעצבן, הוא מגביל את הדברים המקדימים שאני יכול לעשות. אני שואל אם לא רוצה, אם היא רוצה. אוקיי, אגב, את לא רוצה לתקוף אותו רקלס? אני גם שואל. לא חייבת. אני רק רוצה לוודא את הממדים של החדר הזה. אנחנו ב-4B. ספר לנו על הגובה פרלוץ, כן, אוקיי, אין ציון מיוחד, אז הגובה הוא 50 פיט. טוב, אז אני רייג'ינג. אתה מקרה בתולדה של מינק? לא משנה. אני הולך בפינה. אני רצה ותוקפת אותו. אלן, קבל אחד. אוקיי. אני רוצה לטעון שהחרב הבוערת שלה אמורה להידלק מזה שהתפוצץ עליה משהו והיא אמרה דרך אש. לא. אוקיי. לא, אם כבר היית טוען שהייתה יכולה להדליק אותה לפני שנכנסנו כמו לפיד, אבל היא לא. כדי להדליק אותה אני צריכה לקחת את הרבה. בונוס אקשן. כן, בונוס אקשן. תעשי את אותו רבה פשוט. את יכולה להראות בסדר שבא לך. כן, רייג' מוסיף לך גם להגנות, אז הייתי ממליץ על זה קודם. אז אני אעבוד עם החרב כרגע עדיין לא דולקת, ואני אתקוף אותו. שקפה לסמן רייג'. כן, תדליקי גם את הרייג'. לא, כתוב פה רייג', הנה, שלוש ועל רייג'ינג. אוקיי, 24 פוגע, ועושה לו 9. רגע, אמרתי שלא איזה שם רזיסטנסס? לא שאנחנו יודעים. נראה שזה עובד סבבה. אני אפילו לא רואה את הפס של התשע. איפה התשע? רגע, מה? היי, כשעברי חטפה 14 בקושי רואים את זה. כן. את רוצה לעשות את זה שוב? כן. עוד 10? סבבה. בסוף תורך הוא יעשה מה שנקרא repeating strike וירביץ לך עם החרב שלו. לא, סליחה, עושה זה two-handed. 26. הפכת 14-26. כן, זה 14. אמרתי לכולם שאם אתם מגלים את הדבר הלא נכון, מגלים את הדבר הנכון מחדש. אז 26 לפגיעה, 18 slashing, ואז הוא הולך לכאן
ועולה 20 פיט על הקיר. זה בלי הטקס אוף אופורטיוניטי. הוא פשוט כל כך מהיר, כזה מרבית חיים אחרת דוחף אותך ו... באמת, הוא לא נתפס על הקיר, הוא פשוט סג לאחור. תשע נזק, סך הכל. כן, תשע, אחרי הרודה. שיר. טוב, שיר תתקדם לכאן ותצעק לו... רגע. רגע, אתם צריכים להזכיר לי דברים כאלו. צריך להגיד קונסייב על ה-Wall of Fire. נכון. הצליח. לא, אתה לא צריך, הוא לא יכול להיקשר לרם. נכון, אמרנו על פחות מ... מ-20 מול... 22 נזק תגנגן. כן. אוקיי, מה שיר עושה? שיר תצעק למוירל. חשמל וקרינה. מה אתה אוהב יותר? באיזה שפה היא מדברת? קרינה? היא דיברה איתו מקודם. אני לא זוכר איזה שפה היא דיברו מקודם. אני שואל, באיזה שפה היא אומרת את זה? סלסטיאל. אתה יודע מה? היא תגיד את זה בסלסטיאל ואנדרקום. אני תחזור על זה פעמיים. אז לסלסטיאל... לסלסטיאל לא מגיב, אבל אני חושב שאולי אבריל שמעת... לאנדרקומן הוא מגיע? כן. טוב, נו. בסדר. זה הזמן של נמו. אני לא יכולה לסמן אותו שם. איזה מרחק אני יכולה לסמן אותו? רגע, לפני שאני זורק אותו. 60 פיט עליך עכשיו. אני גר חסר, אבל אני הרבה פעמים טעיתי. 120 פיט, אוקיי, היא כן יכולה לזה. היא יכולה לראות עד לשם? נכון, היא יכולה לראות עד לשם. כן. מישהו זרק לפיד קדימה, איך תבין למה? כן. יש לה גם, יש לה גם, נו. רק בשביל 120. איניש רק נתנגל לו. הוא פועל לסקיר, פועל לסנב. הוא פועל לפני. וואו. והיא תעשה רדי של סטורם ספיר על מוירל. תמילה, פזצת. סטורם ספיר על מוירל אחרי פזצת. אוקיי. אז אנחנו עכשיו עם אברוס. רגע, למה הוא הגיע לכאן? בסוף תורה של אבריל הוא לקח לג'נדרי אקשן. פזצת. אוקיי, יאללה. אוקיי, עכשיו, לפי הסדר, תגידו לי בבקשה מה קורה. אוקיי, אז קודם אני רק רוצה לוודא משהו אחד בקסם הזה, אני רוצה לוודא שוודא. יש לך 120 פי. מעולה. אוקיי, ומה הרדיוס שלו? 20 פי. רגע, של מה? סיילנס. סיילנס הוא לא קוביה? כן, קיו. סיילנט ספיר, קריאטד בלה בלה בלה. ספיר, ספיר זה לא קיוב. וואלה. זה It's a sphere. אוקיי. Always will be. אוקיי, תן לי את הטמפלייט, איפה שאתה רוצה אותו. כן, אין בעיות. בואו ניקח את זה. אתה יכול לקחת ממש את זה, כי זה 20 פוט רדיו. כן, הפייר בוא לעבוד. רגע, שנייה, למה אני לא יכול להזיז אותו? אתה אמור להיות ביכול להזיז אותו. מקס, תשלוף אחד חדש מהצ'אט, כי זה גם מתאים לגודל שהלך השני. שנייה, אני אתן את זה לכולכם, אוקיי, תשתמש בו עכשיו. אוקיי, מעולה. הוא לא יכול להשתמש. אוקיי, בבקשה. אוקיי, הוא עכשיו... אם שחקן שולף טוקן, אז שחקן שולט על הטוקן. כן, אני הייתי צריך לשלוף את זה. לא משנה. בכל מקרה, הוא עכשיו בסיילנס זון. שיחשוב על מה שהוא עשה. לבריאות. התעטשתי כל כך חזק שאהבתי את דיני המסיכה.
אוקיי, אז זה ה-Cone of Silence. Any creature or object entirely inside the sphere is immune to thunder damage or deafened, and casting a spell that includes a verbal component is impossible. אני אזרוק את זה רק לצ'אט כדי שזה יהיה... כן, אנחנו רואים את זה. הוא כבר בצ'אט. כן. לא, פשוט ככה זה יותר יפה. בזה אתה צודק. אוקיי. זה היה ההכנה של קיירו. שיר עושה משהו נוסף? אמרתי. יש פה... לא, מרכז. זה חשוב. שנייה, אני צובע את הסיילנס בלבן. מוזמן לצבוע את שלי בכחול. זה הסטורם ספיר, אני נותן לו איזה כחול בהיר נחמד. אגב, ערן, רק שתדע, סיילנס זה מהטבעת שהם הביאו לי, של הרינג אוף ספל סטורי. אוקיי, אני סומך עליכם שאתם יודעים לנהל את הדמות שלכם כמו שצריך. לא, אני אומר את זה, אתה יודע, כדי... גם אם זה לרעתי. אני אומר את זה כדי שתדע שאני לא צריך לזרוק את הפרסנטל דייס. אז הוא כן צריך לזרוק עכשיו הצלה, וככה גם נמו המסכן לזרוק הצלה. אוקיי, זה סטורם ספיר. Storm Sphere remains. Each creature must succeed on a strength saving throw. תוכל להעביר רק את נימו ל... to above, כדי שאני אוכל לפוס אותו? שמתי את כל העיגולים למטה. עכשיו אני רואה את זה, תודה. אוקיי. אז ה-DC הוא 16. אז שניהם נכשלו. כן, נימו חטף את השש נזק. אז גם הוא חטף שש בלודג'נינג מג'יקל דמג' ואז... דרך אגב, הוא מגלגל בחיסרון, כי נימו לידו. בסדר, הוא נכנס לכל מכאן. ספיר is difficult terrain. Where you can use a bonus action to cause a bolt of lightning. אוקיי. You have advantage and attack if the target is in the sphere. אוקיי. סבבה. רגע, within 30 feet of the sphere have disadvantage on wisdom perception checks. זה לפרצה שכי... למי שהוא רוצה לעצור זרוק לי את ה-Wall of Force לצ'אט בבקשה. זרקתי. אוקיי. וואו, לא ציפה לזה. אוקיי. אז אני רוצה בעצם... אני מכסה אותו, אני רוצה, השאיפה שלי היא, אני רואה את רובו שאני יכול באמת לשים את זה, אבל השאיפה שלי היא בעצם לסגור אותו חוץ בערך אזור של 5 פיט. אני לא שומע אותך דבר יותר חזק. אוקיי, השאיפה שלי היא באופן כללי היא לסגור אותו חוץ מאזור של 5 פיט שיהיה פתוח. 5 פיט על 5 פיט שפתוח. הוא מתכוון כאילו משהו כזה אני מניח, נכון? אתה יכול לעשות ככה? הוול באיזה גובה הוא, אם הוא לא ספיר? 10 פיט. הוא יכול להיות באוויר גם. הוא יכול להיות באוויר גם, אבל כן. מה גובה? 10 פיט על 10 פיט פאנל. כלומר, מה גובה החדר? 50. 50. אוי. אוי לא, זה לא טוב, לא חשבנו טוב, הוא יודע לטפס גם. לא אם אתה סוגר... לא. הוא על הקיר עכשיו. עכשיו הוא על הקיר. אלון, לא, הוא לא על הקיר. על הרצפה. בסוף הוא לא עלה על הקיר. אז עדיף לך לעשות אם כבר חצי עיגול ולהשאיר 5 פיט מתחת. כן. אוקיי, אז אני אעשה חצי עיגול ואשאיר 5 פיט. כך שאבריל תוכל לצקוף דרך, ויהיה אפשר... אבא, אז אני משאיר... אני עושה חצי עיגול מעליו, וכאילו... תוכס את זה למטה ככה שהוא כאילו... לא יכול לצאת, כי יש 5 פיט. מה? אני עושה... עיגול
זה כיפה מרחפת... בדיוק, זה כיפה מרחפת מעלה. חמש פיט מעל הקרקע. שהיא חמש פיט מעל הקרקע. אז אתה משאיר חמש פיט מרווח מתחת? למה? שנוכל להטיל... שאנחנו נוכל לעבור. ולתקוף אותו מלמטה. אנחנו, הגובה שלנו חמש פיט, לא שלו. אירן, אם אנחנו okay. סוגרים אותו בבועה, אנחנו פשוט עושים, אנחנו סוגרים עכשיו את הקרב הזה ו... הולכים לטייל. הולכים הביתה. לא בהכרח, אבל אתם מודעים לסקוויזינג, נכון? הוא לא יכול לעשות סקוויז בחמש. אתה יכול לעשות רק שתי רמה אחת מתחתיך, לא שתיים. אלא אם כן אתה תמנון או ווטר או אייר או פייר אלמנטל. קצר אם אתה חסר חוליות או אם אתה אלמנטל. אני חושב על איזה פייר אלמנטיאל אתה מדבר עליו. נכון, אני גם לא יודע. לכל הרוחות איפה זה כתוב? קריצ'ר סייז. קריצ'ר סייז, אוקיי. מספיק, בואו אליו. הוא יוג'. Large enough of creature, one size smaller? Mm-hmm. בגיוני גם. אני יכול לשים את זה גם על שלוש פיט אם אתה רוצה, ואז אנחנו נעשה. לא, לא, אנחנו... כן, זה אמיתי נוכל... כן, זה גם אפשרי. לא, לא, אנחנו לא יכולים לעבוד בדברים שהם לא ישרים, כן. מה אתם כן אידיאל? לא, יש לנו גם מדע, גם מדע היא מידיום, נכון, אבל... היא יכולה לשסף את הרגליים. אני אצטרך להתכופף. נכון. כן, אז אני תחת הולכה. פוק פוק. דרך אגב, אתה משאיר את אתה משאיר את נמו בתוך הספיר או מחוץ? כי חוץ ויתרון זה אומר שמוירה לא יכול להרוג אותו ויגלגל יותר זמן בחיסרון. אבל אז הוא לא נחשב צמוד. איפה הכלב נמצא? העניין הוא, האם אתה אומר קיר ביניהם? הוא צריך חמש פיט ממנו, אני אשאר את הפיט שלו. כן, אבל זה wall of... fucking wall of force. זה wall of force, הוא בנוי למנוע מאסטרה לסינגס לרוב. כן. כן, אבל לא מלחשים. לא מונע להשפעה של לחשים. באמת? כאילו, הכלב, קירות לא עוצרים אותו, אז אני לא יודע... לא, לא, הקיר יחסום את הכלב. כן, הוא יחסום את הכלב. זה יתרון שהכלב חוסם את הכלב, אם הכלב נמצא בצד שלי של הקיר, חמש פיט מאויב. דינדי רול לא יריק מצטער אליי אוקיי לכלב יש אורה או בדלק? לכולנו יש בדלק אוקיי, האם זהו אברו סיים? כן? אתה לא מתקרב לעשות לו קאונטס אם הוא עושה משהו? מתחבק? לא יכול, שחר שולט על המתנית. קיירו. קיירו, אני צריך שתתקרב. כן, כן, נעשה... קודם כל, אני צריכים לתת לנחשים. קרב פעם הבאה. כן, כן. תפילו, אתה יכול לחכות שאני אעשה בספל או בול. חוטף מזה חצי נזק. האמת, אתה יכול לעוף מלבב. תראו לו 10 פיט, הדלת היא 20 פיט גובה. אוקיי. זה מעניין. אבל הוא סיים. מה נימו עושה? נימו בצורה מאוד מפתיעה, אתה לא תנפש! מה נימו? הדבר היחיד שנימו יודע לעשות. הוא הולך לגאפ, לא? לא, הוא לא. ונימו גם יטיל סטריי בסוף תורו, ונימו יחטוף טדי 6. ויאללה. אוקיי. אז אוקיי ה-Wall of Fire יורד okay. עשית את כל ה-Fire הקטנים האלה מסכן בסדר ואז מי שיכול לראות אותו רואה שהוא פשוט מצביע לכיוון הכניסה ומה הוא עוד מעניין יכול לעשות בתורו? להצביע זה די מפחיד, לא יודע. בוא נראה, דברים שאינם ורבל. כמעט אין לחשים שאינם ורבל, שתדע ערן. כן. ויש צמק... לא, רגע.
פרנצל עובר בל בצורה בשעשעת. אני בטוח של המייג' אבומיניישן הזה יש פרנץ. לא, לא, שעשה לדעת אחד מאיתנו בזה. אני חושב שיקח את הדודג' אקשן. יפה, הוא הולך לשבת, אהבתי. ניזנה נצמדת אליכם ואומרת, מה אמור לקרות עכשיו? תראי חצי מתחת. את הולכת לתקוף, לא, לא, תלכי לתקוף אותו, את עושה יותר נזק בהתקפה. אוקיי. ניתן לה עוד... תנסי לצאת מהבועה, כי הבועה הזאת עושה נזק, אז כיפי ותחזרי. זה מה ש... אני רואה את בשפה שלי, את כנראה תמותי. זה מה שיכול לעשות בתורה, אז מידנייט. תודה, אני לא חייבת את מטה. 25 פיט. אם דמויות יזוזו ממידנייט, אני אולי יכול להגיד. לא, לא, איידן יכול ללכת בקו ישר, אנחנו מרחקים מעליה. כן, טק, טק, טק. אוקיי, עד לפה, והיא מחייכת אליו, אומרת לו משהו, אבל הוא יודעת שאף אחד לא שומע, כי היא סיילנס, אבל אחרים שומעים. מורגות שולח לחדש. מעט גוף, אני מקווה. קונצנטרייטד ספל בתוך העיגול הזה. מונבים איפה ש... זה עיגול בתוך עיגול בתוך עיגול בתוך... יואל, שים את הטוקן של מונבים בתוך הנקודה. כן, שלוף את הטוקן. אנחנו פשוט מקיפים אותו בעיגולים עד שהוא יקנה. זה אמור להיות ככה. אוקיי, אז ככה. זה פועל בתור שבו אתה עושה את זה? שלח את הטקסט, יואל. כן, אני אשלח את הטקסט. ויש הרבה אור בחלק החשוך הזה. Enter the spell for the first time on a turn or start turn. אז בתור, כמו שחשבתי. אוקיי, מונבים זה גם דקה, בוא ניתן לך מונבים. זה... אוקיי, אז כן, זה מה שיש למינה את לעשות כרגע. קיירו. אוקיי, בוא נתקרב קצת, כל החמישים, נגיע עד כאן. עברוסיטי, כן. ו... just for good measure. כן, למה לא? מויר על שם. אני לא יכול להטיל פיירבול כי הגמדה שלנו נמצאת שם ואנחנו לא רוצים לסרוק. כן, פיירבול עובר מחוץ ל... נטיל פיירבול מספיק רחוק. כן, האמת אם אני אטיל פיירבול... אטיל פיירבול על הקיר פה, וזה נפגע פה, בעיה שזה הרוג את הכלב. לא, רגע, איפה הכלב? ויש פה מלא נגילות של נחשים, שחר. אוקיי, פיין, אני... בוא תעצבן את האברוס, למה לא? תעשה אולד מונסטר עליו. כן, זה מה שחשבתי לעשות וזה מה שאני אעשה. רגע, אתה לא יכול לעשות אולד מונסטר. הוא לא שמע אותך. סיילנס זה... אתה מתרכז על סיילנס. אם אני מטיל את זה, זה מה שאני מתרכז על זה. כן, שב על הרצפה ותטיל בכיסא רונן בלאסט מתחת לכיפה וזהו. להטיל מה? אלדריץ' בלאסט בחיסרון. כן, יאללה, נו, נעשה את זה. טוב, אז אני יורד מה-20 פיט שאנחנו נרד לקומת קרקע. בכל הנראה גם ערן יביא לו איזשהו קו. אוקיי, וכן, כנראה שגם יהיה לו ממש הרבה קאבר, אבל זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות. אם אתם השארתם 5 פיט, ולדבר הזה, לא, אין לו קאבר. אוקיי, מגניב, אז אני אגלגל למאה, לראות אם אני בכלל מצליח. כן, כן. מעולה. עדיין מתחת ל-40 מצליח. 35, 30, 21. 17.
So I will Eldritch Blast him 2 times. That's one. As there's a divine intervention in my spell. No. אם הייתי קלריק הייתי יכול, אבל לא, שני מחטיאים. פעם קודמת היה לו 20 או 21 AC, אני כבר לא זוכר. כן, טוב, זה היה התור שלי. אוקיי, מתוך ערימת העצמות פה יוצא גול שמתחיל לדדות לכיוונכם. מה הבייסיק סט של גול? 30 פיט. הבאנו משהו דבר לעשות. אז רגע, אז הלב זה ריקוס קנרה? כן. אוקיי, אני אספור את זה עכשיו. הוא הולך עד לפה בתור שלו. אני משדר לכם בראש, תנסו להתרחק ממנו שאני אוכל להטיל עליו פיירבולים. מכאן מגיח עוד גול. זהו. האמת אני לא יכול לתקוף אותו בכל מקרה, כי הקרב השיר לא יעזור. זז עד לכאן ומנסה לשרוט את אברוס. אוקיי, גו. 10. נופ. אוקיי. תור אבריל. אני לא רוצה לתקוף עם החרב כי זה לא יעשה תועלת. למה לא? תדליקי אותה ויש בונוס אקשן, לכי לגול ו... שברי את הגול! שברי את הגולים! אז כנראה מכה או שתיים הורגת אותו. מאוד מקווה. אז אני מדליקה את החרב ו... אני אלך לאחד מהם, אני אלך לקרוב ביותר אלינו. זה שתוקף... רגע, יש אחד לידינו או שניים? שניים. יש אחד קרוב אליך, אחד ביותר. או, ופה. כן. תקראי מה את רוצה שהיא יכולה לטפל בכלל. טוב, אני הולכת לזה שקרוב אליי. היא ממש אחת משני. זה פה? אני מדליקה את החרב, ואני תוקפת רקליסטי. לא צריכה לרדת למטה בשביל זה. אז אני יורדת. אני לא יודעת איך להוריד את האחד מהסמל. מסונים חדש. את יכולה פשוט ללחוץ על הסימן של הטוקנים, איפה שמערכת כל הטוקנים אפשריים, ואז תלחצי על האפס פשוט. או פשוט סמנים אחד, כן. סבבה, איזה התקפה הראשונה עליו? זה הצליח. זה... כואב לו מאוד. מעולה. ועוד אחד כזה? מוריד אותו. זהו? כן, תפסתי את כל הפעולות שלי, אני אשאר שם. מהרימה הזאת יוצא עוד גול שזז ל... לכאן. השאלה אם מקבלים פקודות או לא, כי אם מקבלים פקודות הוא ירוץ לכאן. מה? כן. כן, שיר. אוקיי. שיר, תבין מה קורה. שזה כבר הישג אצל שיר. תעוף לפה, תסתכל על אבריל ותעצה כזה אוף. את בדרך. קיירו מסך פשוט בראש, תנסי להעיף אותו ממני. ונשאר לו עוד 10 פיט. טוב, לא, אז היא תעוף לפה. אני ממש, אני אודה לכם מאוד ואני ממש ממש אשמח אם תוכלו לא לעמוד אחד על השני, גם אם אתם בגבעים שנים. זה ממש מבלבל. אני אניח אותה פה, אבל... שנייה. זה כאילו... זה 5 פיט שאין לה. אני בכיף הייתי הולך לשם. והיא תראה אלדריץ' פלאסט אחד על כל אחד מהגולים, כמובן עם ריפלינג. פנג פנג. ריפלינג זה תמיד. כן. רגע, על מי? על כל אחד, על כל אחד.
אחד על כל אחד. הראשון... אוקיי, אני נניח שהראשון הולך על 6, והוא די דוחף אותו על אבריל, אז הוא לא זז. למה? למה על אבריל? זה סיפיר. אוקיי, אוקיי. אם כבר על השולחן. אוקיי, זה דוחף אותו על השולחן, אני יכול ליפול מעבר לשולחן, זה בסדר. ועל השני, 19 יפגע, ומעיף אותו אחורה. ואז היא תקטף את הפט הזה. יש לה אלרגיה לפלומים? לא, יש לה... כשהיא עושה אפצ'י, פיצוץ חשמל הופך מהסטורמספיר. האמת, בדיוק בנקודה שמוירה עומד באמצע של... היא עומד על המרכז. זה לא... ה-11 זה לבלאג'נינג, פשוט לא גלגל, סופטורו לא גלגל, אמרתי אני כבר אגלגל את זה ביחד בתורי. אוקיי, אז... זה הכל או כלום, אם הוא מציל או לא. סטרנגת מכיסה. סטרנגט בחיסרון. לא. אז 22. גם 11 בלאג'ה. אוקיי. זה כל תורה. אוקיי. תור הבא אני אזוז כדי לא להסתיר. אירן, שאלה אחת. רק תגיד לי אם זה דופק לך את האוברליי. רגע, לא זה. האם זה דופק לך את האוברליי? כדי שגם עידן יודע. אם הוא לא מפעיל מצלמה זה בסדר, ואם הוא לא בתוך המשחק ברולטומנטי זה בסדר, אבל... לא, הוספתי משהו. אני לא רואה אותך וזה לא טוב. עכשיו זה בסדר. זה דופק? כן, זה משנה. יש סטרים ש... אז אני מבטל את זה. כן, שירת סטרים. כן. אז אני מבטל. אוקיי. אז גול מפה. דלג מעל השולחן ומנסה לנשוך את הברוס. גול מכאן מדלג מעל השולחן ומנסה לנשוך את הברוס. חכם. אמרנו AC הוא 20, אוקיי. הגול הזה גם יוצא מכאן ומתחיל ללכת. רגע, הוא יכול להגיע עד לכאן בתורו. ממך אני רוצה hit dice וממך אני רוצה hit dice. הגול הזה גם ינוע לכאן. למה אתה נתקע? תנוע לכאן. והגול הזה גם מדלג למעל השולחן לכאן ונושך את אברוס. 20 כמובן. אברוס? כן, עכשיו באמת. אוקיי, אברוס אומר חיוור סופרייז מג'ישן מיסטי סטפ לשיר. מיסטי סטפ מה? מיסטי סטפ לשיר. אהה, אז פשוט עלה בגובה. כן. אוקיי, וגול מספר אחד, כי אני לא אוהב את המספר אחד. כן. לא, האמת שאני יכול לראות את הבוס. עדיף לי עליו. אז wisdom save עליו. תעשה בבקשה wisdom save. ואני עולה בגובה ל-30. לא נכשל. יפה, אז... 12 necrotic damage. אוקיי, נימו. סייב. חטף 11 נזק. בוא נראה, הוא נכשל בהכל. הוא לא נסה להתקיף קודם? הוא יתקיף קודם, אני עדיין אגיע לזה, זה לא משנה. אוקיי.
שיותר נוח לי להגיע לסייב מלהגיע לבית, אז אני עושה סייב ואז בית. אוקיי, אז הוא חוטף את הנזק? הורדתי את הנזק. לא ראיתי את הנזק מגולגל. השתמשתי באותו 11 מקודם, אתה רוצה אני אגדל מחדש? בסדר. אוקיי, דברים שצריכים לקרות בתחילת תורו של מוירל. זה סוף תורו אצלי. מונבים. מונבים, זה דק סייב, נכון? גם הסופה הזאת, לא? זה בתור שלו? רגע, מונבים זה... לא, זה בסוף התור. רגע, מונבים זה דקס ולא קון? זה דקס. כן? קון. שנייה. אני אשלח אותו שוב אם אתה רוצה. זה יכול להיות נחמד. קון סייב. נראה לך זה הף? וואו! 3! לסיכוי שפשוט תשרוד את הלחשים שלכם. חוץ מזה, אין לו מה לעשות, זה ממש מעצבן. זה כאילו תכננו, זה ממש טוב. כאילו פגשנו באויב פעם אחת, ראינו את סט היכולות שלו ואמרנו אנחנו יודעים לצפור את זה. מי אמור להיות מסוגל להזיז את זה? נראה לי אני פשוט נגלגל בשביל הקוף 4 את מי היא מפקפת? אוקיי. מסתובבת לזה שמאחורי ומשספת אותו. לא, תחזקי את מוירל, באמת, הוא הבעיה. לא, עכשיו היא עושה נכון. אני לא מבין למה היא עושה את זה. אני רוצה שהיא תישאר לנו בחיים, אל תשאיר אותה. אנחנו לא רוצים. היא עושה... אני רק רוצה שהיא תעזור לנו לנצח את מוירל. היא עושה די הרבה נזק, אבל זה נראה באמת שהרעל שלה לא אפקטיבי. מידנייט. אני לא יכול להזיז את זה? אני זכרתי שאני יכול... אתה יכול להזיז את זה? איפה זה כתוב? אם זה בונוס או אקשן? איזה אקשן? זה הפסקה האחרונה. אקשן 60 פיט, איזה כיוון שבא לך? 60 פיט. אבל זה לא יכול לעבור דרך ה-Wall of Force. זה בתוך ה-Wall of Force. Nothing passes through. לא, Wall of Force כתוב שהוא חוסר רק פיזיקל. החלטה שלך, אין לי בעיה. אני חושב שברגע שהקסם נמצא בפנים, אז הוא נמצא בפנים. זה גם סוג של בחירה זו, זאת אומרת שאלה מעניינת כי המרכז של הסטורם ספיר הוא בתוך ה-Wall of Force אז איך שאני רואה את זה גם הסטורם ספיר צריך להיות רק בפנים עכשיו כן אין לי בעיה עם זה גם אבל הסיילנס הסיילנס מחוץ אל תשכח אבל שיש פתח בתוך ה-Wall of Force. כן, זה מלמטה פתוח. ה-Core of the Spell, איפה ה-Core of the Spell? כן, והוא לא... אמרו עליו שהוא עובר דרך קירות? Storm Sphere? אני אשלח שאתה... לא, לא כתוב. אוקיי, anyhow. אבל סיילנס הוא לא, הוא אמור להיות מספיק. זהו, סיילנס אני חושב שהוא אולי קצת מיוחד. זהו, אני חושב שהסיילנס הוא מיוחד כי הוא לא באמת אפקט פיזי. כן, אתם עושים דברים מעניינים, בואו נדפק אותם. אוקיי, אני מבטל את המונבין כי הדבר הזה לא... הוא לא... ראיתי את הנזק, הוא לא פולי... הוא לא שיפט שיפטר כמוני. אז זה לא באמת מעניין. חשבתי אולי הוא שיפט שיפטר, אז... אז לא הוא לא. אבל הוא לא.
ואני מטיל 20 על 20 על 20, כאילו, 20 על 20 על 20? Entanglement. Because goals from entanglement, it's funny. ככה. או ככה. אני מנסה לפעול. אוקיי, ככה. גם ניזנה בפנים. אני די בטוח שניזנה זה לא יפריע, אבל... לא נורא, ניזנה תסתדר, ניזנה נהדרת. בואו ניזנה. תפסיק לנסות להרוג לי אותה. אני לא מנסה להרוג אותה. אוקיי, תן לי... תן לי את הלחש ולם יופי של שינוי הטוקן, דרך אגב. אוקיי, 20 foot square, blah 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 blah, when you cast a spell, strength saving throw. אבל זה לא, זה לא tentacles, אוקיי. לא, זה entanglement. אוקיי, בוא נראה איך ניזנה מתמודדת עם זה. ה-DC הוא 14, היא נכשלת. היא תקועה שם, כן. אני מופתע שבדקת את ה-DC אחרי שגלגלת 5. לא, אני גלגלתי ובזמן שהתוצאה חושבה אני הסתכלתי על ה-DC. אז תסמן אותי שהמוזיקה כל הזמן נתקעת. אוקיי, יש פה 1, 2, 3, 4, 5 גולז. 1, הצליח, 2, הצליח, 3, הצליח. זה לא בסדר, שתדע לך. אמור להיות לך סבירות לא כזאת טובה לעבור. יש להם פלוס אחד, אל תזלזל בפלוס אחד שלהם. זלזלתי לרגע. בסדר, חבר'ה, זה קונסנטריישן, זה שם, כאילו. כן. תמורות. יפה. בונוס אקשן. השאלה אם להשאיר את ה-Heavy Eater שזה Earth Elementals או להפוך למשהו אחר. שבעיקרון הבעיה העיקרית שלנו זה להתמודד עם הגולים. זה למה אנחנו צריכים לסמוך על אבריל ומידנייט. כן, אנחנו צריכים שאבריל ומידנייט דורים. זה או פיימר או ארף הכי יעיל פה. לא, אני משתוקל להחזיק שני צורים או ייצור אלמנטיאל, כי הוא צורף לי את כולם, אז אני שוקל להשאיר לי בבנק. אני הופך לקוויצל. לקוויצל? זה כאילו גלאסקנון. קוויצל הוא גלאסקנון, זה נכון, אבל הוא יכול לעוף, להרים דברים ולשחרר דברים. להרים דברים ולשחרר דברים. השאלה היא תסתכל על הגודל של החדר והרן בגובה. הוא 50 פיט, אני די בטוח שגולים לא אוהבים ליפול על הרצפה. 50 פיט יקרב? כן. היה לנו שאיר אלמנטל עושה את זה אותו דבר. כן, אבל הוא שורף לי את השני ווילד שייפ, ואם אני צריך להפוך לטנק או משהו כזה, עדיין נשאר לי ווילד. עדיין נשאר לי אביליטי אחד. אין לי קווצל ברשימה שלי. איפה די עם קווצל? מה זה? לא, זה הגרגויל. באמת אפשר גם גרגויל. יכול לתפוס ארבעה מהם באותו זמן. אוקיי, גרגויל, בשביל שלא אני צריך לחפש... לא שם לך כבר קפצל? סתם קפצל. אתה רוצה את הדף דמות, אני שולח לך... לא, גרגויל. אבל גרגויל זה אלמנטל. כן, לא, זה אלמנטל אבל של 1 ולא, הוא לא 6, הוא 2, סייג נמוך הרבה יותר. נהיה. אבל רק שניכם יודעים מה סגרתם בנוגע לזה. לגבי? האלמנטלים סייג. כן. זה אלמנטל. כן, אבל סגרנו שהוא לא סייג 6, הוא סייג 2, אז הוא לא שורף לי את הכל. את כל הוויל שלי. אמרנו CR2? CR2, CR3, משהו
נעבור ל-CR 2. למה אני לא... אה, פור-ארם גרגויל אתה משתמש. פור-ארם גרגויל, CR 2. מדיום אלמנטל, CR 2, כן. אוקיי, אתה רגיש חופשי שאני את הבחירה שלך, אבל אני עדיין מחשיב אותו כאלמנטל. ואם אתה, יש לך בעיה עם זה שהוא CR 2, עדיין יש לו Damage Resistances after Wazoo, יש לו Hit Points ו-Armor די רציניים, יש לו Fly. הוא... השאלה אם אתה שורף לי את השתיים או... כן, הוא אלמנטל. אז לא, אז אני אעבור לקוויצל וזהו. אני רוצה להשאיר את זה. אוקיי. קוויצל הוא always meant to be. יש לי קוויצל איפשהו, איך מעיטים את זה לכל הרוחות? עם קיו. עם קוף. הנה, קוויצל. אוקיי, זה מצא לפני שהספקתי לי. זה פטרודקטיל, אבל נניחים... כתוב לי קוואצל. כן. אז זה היה אקשן, בונוס אקשן... רגע, תגיד לי מה ה-AC שלו ותגלגל לו היטפוינטס. אוקיי. יש לו 30 ממוצע. כן, הוא לא טנק. לא, הוא לא. עם שני אחד הוא בהחלט לא. ואני אתרומם ל-50 פיט כלפי מעלה. לא, 40 פיט כלפי מעלה. לא, הוא השתמש באקשן לטנגל. בונוס אקשן, קוויצל, מובמנט פלייט. אז זה צריך להיות בתוך החדר כי המעבר הוא רק 20. נהיה, אני שם את מידנייט באלטרנט דיימנשן. אוקיי, מונבים, שזה בעיקרון עכשיו עם טנגל וקיירו. אני אשתמש בו כדי לשפוט עם טנגל. אוקיי, אני עולה באוויר 20 פיט, החלטה של אברוס אם הוא נשאר או עוזב, שבא לו. אברוס לא איתך יותר. אוקיי, מעולה. הגול שלידך מנסה to grab. לא, לא, זה לא. רגע, לא עשית דיסינגייג'? לא עשית דיסינגייג'. It is trying to grab you. זה כתגל נמוך. כן, הוא לא הצליח. ארי, אתה גלגל אתלטיקס ואקרובטיקס? כן. אוקיי, אז אני גלגל אקרובטיקס, I guess. כמובן. הוא תפס אותך, אתה לא הולך שום מקום. פיין, הייתי צריך לעשות את זה קודם. אני מנסה להטיל על עצמי freedom of movement. נטיל את הקובייה. יש! אתה מצליח. מעולה, אני freedom of movement. הוא פתאום שם לב שהוא לא מצליח להחזיק אותי כל כך טוב. אני אזרוק לכם את פרינום מובמנט. Why are you so slippery? I don't know. השתמשתי באיזה משחה חדשה שמכרו לי כאן. ואני עולה את ה-20 פיט שלי כמו שתכננתי מההתחלה. אוקיי. וזה היה האקשן שלי. המובמנט שלי... אל תשכח שזה 5 פיט מובמנט כדי להשתחרר מהכיסה של... כן, בזמן זה 5 מובמנט, שעוד 5 לא מטעתי עכשיו, עוד 45. סבבה. עידן, בתור דרואיד ויכולת תעופה טבעית, שבור לכולם את המטעתי. רק אומר!
כן, טוב, האמת, האמת נראה לי אני אעוף אחורה, אין סיבה באמת שאני... לא, לא, תעוף למעלה, תעוף למעלה. הם מנסים להגיע אליך ונכנסים לאנטנגלמנט ונתקעים באנטנגלמנט. אנטנגלמנט זה רק בזמן הטלה, יואל. לא, הוא קונסנטרייש. לא, זה נשאר. זה נשאר. כל מי שמתחיל את התור שם, או נכנס לשם. רגע, חצי ארט אמרנו שזה קונסנטרייש. טוב, אז יאללה, נעוף ל... נהיה 40 פיט, יאללה. וזהו, זה התור שלי. מדהים! הם ימשיכו להגיע, ימשיכו להתעקע בתוך הדבר הזה, אז תחזיק אותם באותו מקום. רגע, רגע, רגע. A creature in the area when you cast a spell must succeed on a strength saving throw or be restrained. מה שאומר שזה היה בחיסרון, אבל לא משנה, הנמוך הצליח. A creature restrained by the plant can use its action to make a strength check against your spell save DC to... לא, זה לא חוזר על עצמו, זה פשוט difficulty rain. זה לא וייב. וייב חוזר על עצמו. החלישו את הלחשים, לכל הרוחה. אוקיי. וייב חוזר על עצמו. אוקיי, קיירו סיים? תמשיך, אבל בסדר. קיירו סיים? חכה, חכה רגע, אני רוצה לוודא משהו. אני רק רוצה לוודא... כן, אוקיי, סבבה. אז כן, סיימתי. גול. גול. אז תעלים את המרובע, כי בעצם רק שלושה נתפסו בכל מקרה. אתה לא רוצה להשאיר את זה? אם זה כל או כל... כאילו רק השלושה האלה צריכים לגלגל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אין סיבה לריבוע. אוקיי. אם זה... אתה עדיין יכול להשתמש במשהו כמו פלנט גרופ על הצמחים האלה כדי לעשות אזור של דיפיקלט, של PR, של דאבל דיפיקלט טרייל. תגיד לי, להוריד או להשאיר? תוריד. אוקיי, אז אף אחד כבר לא ריסטריין. יש לך את הפרשן להחזיק לשני גולים המאפנים שנפגעו, ואת ה... הוא שומר ריכוז. רגע, אז אתה... אם סימן את האזור, הוא אומר. בסדר, אז עדיין האזור, עדיין דיפיקולטי ריין. זה נזר השתיים. כן, אוקיי. גול הזה נשאר מחוץ למסיבה. ילך לפה. ירים... הולך? הוא... אתם רואים ככה מסתכל רגע על השולחן ואז תופס מגילה וממשיך ללכת עד לכאן. אבריל, העיגול החיצוני זה אזור שאני יכולה להיכנס אליו? זה סיילנס, זה אומר שבפנים... אני אכנס עד אליו, בואי תקוף את הבוס גם אם את רוצה. יש לך שם חוסם. אם את עומדת... לא, יש חמש פיט, כך זה כאילו... אני לא רוצה לעשות פינאט, אבל... את יכולה בכיף... You can do a peanut. You can do a peanut. דאגנו לך. הנקודה שעם הקרחת שלי זה בדיוק הפלומה, אז עושה כאן. אני יכולה להגיע אליו, אני רוצה ללכת אליו ולתקוף אותו. אוקיי. שלא יביא את המגילה לאן שהוא צריך. אתה רוצה להוריד את הגול. את רוצה להוריד את הגול, אוקיי. כן. אז אני אלך מפה. ו... ריקים! ריקי ספייס! ואני תוקפת אותו רקלסלי. אוקיי. זאת אומרת, אתה מוכן לעזוב את החברים שלי ולתקוף אותי במקום... כמה זה... רגע, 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 רגע. הראשון עושה 14 נזק, נכון? כן. או שכבר הדלקת חרב? לא, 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 לא. הראשון עושה הרבה יותר, הראשון עושה 22. אוקיי, אז היא הדליקה את החרב. הראשון מוריד אותו. על הרצפה נופלת מגילה. אתה יכול להרים את המגילה בתור פרי אקשן ולשים אותה בתיק. לא, להרים מגילה זה לא פרי אקשן, אבל אני מוכן לקבל את זה במקום התקפה השנייה. אוקיי, אז אני מרימה את המגילה ולוקחת אותה. שימי אותה בתיק. שמה אותה בתיק שלי.
תרשמי שיש לך מגילה לא ידועה. עוד משהו? הגול הזה ניגש לפה לשולחן הזה, מפשפש, מרים מגילה והולך לכאן ומשחיל אותה מתחת למחסום. שיר. שנייה, זה אומר ש... שיר לא יכול לעשות גם דש וגם להרים את המגילה. נכון. רגע, תלוי איפה. שיר צריכה 80 פיט כדי להגיע לפה, ליד הגול, בשביל להרים את המגילה משם. מה? לא ראיתי. שיר צריכה, נכון, כי אני עושה את זה עם הגירה של הטוקן, ואתה הורג. כדי להגיע לפה, שיר צריכה 75 פיט כדי להגיע לכאן ולהתכופף ולהרים את המגילה. הוא כבר צריך את המגילה מתחת למחסום. בסדר, להיכנס מתחת למחסום ולנסות לקחת אותה. אוקיי. אז שאלה אם שיר יכולה לעשות את הדש ולנסות לקחת את המגילה או לא. אני אגיד שלא, כי זה כבר להיכנס מתחת ולנסות לשטלוף אותה, ואני חושב שגם אם כן הוא התקיף קצת כמה זמינות. תעשה פינג בערך על המיקום של המגילה. מה? פינג על המיקום בערך של המגילה. פה. טוב, נו. שיר, תגיד לאברוס. תחזיק חזק, ואתה לבד. והיא תעשה... בונוס אקשן. קוויקן דיימנשן דור. אני מניח שפה זה המקום שהכי נגיש לקחת את המגילה, או שזה פה? משם יותר, כי שם אתה עומד על השולחן. משם יותר. אוקיי, אז היא תעשה לפה, אני אוריד את הכנפיים. היא פשוט... תתפיס את המגילה. גלגל סטרייט דקסטריטי. כי אני אתן לו הזדמנות לגנור את זה בחזרה. האם זה כישלון? כן. ברגע שאת משיטת היד למגילה, פשוט... שיר משיטת היד למגילה, וזמן זה רגע של הקרב פשוט קלינק על המגילה עצמה כדי ששיר לא תוכל להגיע. רגע, יש לה עוד יכולת. הצדדים מתחת לשיר פתאום יהיו עבים יותר, והצל של היד שלה יימשך מתחת למגילה שוב והיא תשתמש במג'יקל גיידן. אהה. זה אפשרי רק אחרי כישלון להשתמש בזה, למה שאלתי. אוקיי. כישלון. תשמע, אתה מבין מה אני עושה פה? אני מהמר על זה שיהיה לך שימושי שהוא לא ורבלי. כן. שזה לא כזה הימור חזק. ערן, אני מספיק פעמים הימרתי בהרפתקאות אצלך עם 90% סיכוי לכישלון וניצחתי. פעם אחר פעם. אוקיי. עוד משהו? טוב. אחרי שהיא תיכשל, היא תוציא למויר הלשון והיא תלך לכאן. אתה מוזמן לגלגל... כן, למה לא? שילד. והוא ינסה בכל מקרה עם החרב שלו, כי למה לא? אופורטוניטי? כן. הוא תוקף פעמיים? הוא תוקף פעם אחת. שניים שונים. הוא והגול. בוא ניתן לכם... חייב. מה? כן. אתם אוהבים הרי את זה הרי, לא? אוקיי, אז הראשון שילד לא פוגע, וכן, קונצנטריישן. ייי! נגד 38? לא. לא, נגד 23. אדמנטייט. איי, המניאק.
זה הצליח בול. זה הצליח בול. אבל אני כן אוריד את ה-23 נזק. אוקיי. ועוד שתי סורסרי פוינט ואת המחיר שהלכה שהטלתי. גול כאן מדלג מעבר לשולחן, אוסף מגילה ורץ ל... הוא יכול פשוט לגשת לפה. הוא יכול פשוט לגשת לפה ולהשחיל את המגילה מתחת. טוב, הבנתי שאני לא במקום הנכון ואני צריך לתקן את האסטרטגיה שלי. הגול הזה יעשה strength check מול DC 14. אגב, ויקשל? לתת מהריבוע שלי זה עדיין hard terrain, אז הוא צריך לשלם על זה. כן, זה נראה לי מה. אבל גם אם זה... ערן, רק שפקנו את ה-strength save, בואי ערן. אתה צודק. אז זה 10? 10, כן, 10 בלאז'ה. אוקיי, שיר לא עשתה שום דבר עם ה-lightning bolts. אוקיי, הגול הזה נכשל בסטרנג צ'ק שלו. הגול הזה זז לפה, זה יעלה לו 10, לוקח מגילה וזז עד לפה, 35, זורק את המגילה פנימה. טוב, אני באמת צריך לשנות אסטרטגיה. אוקיי. זה 10, 25, מגילה ולכאן זורק את מתחת למעבר והגול הזה גלגל strength check ויקשל בתור אברס. כן, מה קורה? אני לא מאמין שאני עושה את זה. גאד, לא! מה? כל העקרונות שלי. מה אתה עושה? לפעמים צריך לבכור את העקרונות שלך, אלון. טוב, בסדר. בום. מה אתה עושה? בום, מה הוא יכול לעשות? הוא לא ייתן למגילות להיות מופעלות, הוא יקרא אותן. פיירבול. לאיפה? בדיוק איפה שהעיגול הגד... איפה היה שהעיגול כרגע של הסיילנס? כאן. כן. אני לא פוגע באף אחד מאצלנו, אז... נכון, נכון. למה? הכלב של פיר. לא נורא. כן, הכלב יסבול. לא, לא. אין לו סיכוי, מפקתי אותו. לא ראיתי אותו, סורי. הוא נופל. או, רגע, זה לא עוזר האמת, הפיירבול לא יעזור, אבל... למה? הוא מדליק דברים פליקים. הפיירבול עובר בקנות והוא שורף דברים. לא, לא. זה נכון. Ignites flammable object in the area that aren't been worn or carried. כי מסתבר שאם אתה סוחב את זה, זה פתאום נהיה חסין ל... כן, אבל הם זורקו... נכון, הם לא סוחבים את זה, זה הכל על הרצפה. הוא לא הרים עדיין מגילה אחת. או, מעולה. כן. אוקיי. אוקיי. חשבתי שזה נחשב שהם קרד. מה שהולך לקרות זה ככה. אני אגלגל לו דקסטריטי סייב. אתה יודע מה? אוקיי, אני אסביר מה שהולך לקרות תוך כדי שזה קורה. הוא... הפריע לשיר לתפוס? לא אכל לו ריאקשן משהו? רגע, שנייה, אתה מפריע לערן לרמות, תן לו. הוא עדיין עושה ריאקשן. זאת אומרת, הוא שימש בריאקשן שלו, זה כן. אבל, הוא יגלגל דק סייב, ויצליח. ולכן אני הולך לגלגל קוף שלוש על כמה מגילות הוא הצליח לתפוס תוך כדי הדקסיב. פספסת את זה שערן מרמה. לא נכון, DL לא מרמה, אתה צריך להפנים את זה. 16 פייר דמג'. זה היה הזמן שלך גם להשתמש. אני יודע. אז עודי... הגולים לא מגלגלים דקסטריטי סייב. בוא נראה רגע, המין... רגע, כן. אבל אני מבקש,
להגדיר את זה בתור הציל את המגילות ולא הרים אותן, כי למה זה לוקח אקשן להרים? כן, הוא די, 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 אז רציתי להגיד שהוא די ככה קופץ קדימה ונשכב על הדברים האלו. למה אני צריך להיות לו, צריך להיות לו... היום הוריד לו 4, נשארו 3, נגיד את זה ככה. כן, הם צריכים לגלגל דק סייב, הם ישרדו אם הם הצליחו. אני כל כך רואה אותו מסתכל על המגילה הרביעית כזה קומפוננט מה אמרת? הוא מסתכל עם בצד של העין המגילה נפתחת ורואה קומפוננט אין ורבל לא! אוקיי, הראשון נכשל מתפוצץ, השני נכשל מתפוצץ, שלישי נכשל וגם מתעדה, ורביעי צליח, לא מתעדה. חצי נף. רק ערן, האם אפשר להניח ששתי השולחנות האלה ושתי השולחנות האלה כבר לא נשארו מגיבות? נבאש? כן, כן. כן. יש לנו רק שתי שולחנות לגנוב את כל המגילות מהר. שנייה אני אסמן את זה, אוקיי. אוקיי. אברוס סיים. לא, אברוס עוד לא סיים. אוקיי. Note 2 for next boss fight. Have a verbal, a non-verbal cantrip. Okay, friends, מרורים, מג'יק, מרורים, מג'יק, אין שום דבר אחר. אברוס מגיע ל... עובר מתחת לדלת, זה 20 פיט, אז הוא יורד בומינג בלייד הוא לא... הוא לא ורבל? זה בדיוק עושה את הפילטר גם. מה? אני סתם מסתכל. הבלייד קנטריפס, פריימל סאבג'רי, יש גם כמה לחשים, קטפולט, אי סנייפ, יש מה לעשות. טרוס סטרייק, ערן, טרוס סטרייק. אוקיי. הוא פותח מגילה אחת. עכשיו, מה שהולך לקרות זה שאני הולך לגלגל קוביו. 9. That spell is a verbal spell. אתם רואים אותו ככה, אתם רואים אותו ככה, פותח את המגילה וככה דוחף את זה מן הקסקסים שלו, וזהו. שיש לו קסם רמת 9 עכשיו, ביד. אנחנו לא יודעים את זה. ואנחנו יודעים, אמריל, פליז מרדרים. רגע, אנחנו... לא, אנחנו יודעים שזה לא פסייקיק סקרים. אבל רגע. זה הלחש רמת 9 היחיד שהוא דיבר בה. אתם רואים את ניזנה, מנסה לקרום עצמה את ה... רוצה להגיד את זה פשוט כדי שכולנו נדע, ואז שאחר כך שהבחורה תנסה לגנוב לנו את המגילה הזאת, נתקע לה חרב בגב, אני לא יודע ממי. מה מידה את עושה? אני כרגע לא שומע אתכם, איך שאתם רואים. אוקיי. אני רק חשבתי פשוט לתפוס... גנולים ו... גנולים? גואלים. גנולים. אבל אני רואה ש... בבקשה תהרוג אותו. התחילו להרביץ לו. מידנייט, תבוא לפה, תרד 30 פיט, תתפוס את הדראו, תתלוש אותו מה... אני אמת. זה דורש אקשן ו... כן, אתה צריך לעשות אקשן וסטרנגת' צ'ק. ולא מובמנט רק? לא, זה אקשן וסטרנגת' צ'ק. אתה תמיד יכול לבטל ריכוז בחינם, יואל. כן,
גם. טוב, אני בכל מקרה מבקד את תל ריכוז. אז מידנייט תנחת, תחזור להיות מידנייט כפרי אקשן. לא, זה לא. כאקשן, מידנייט פשוט תסתכל עליו וכזה, I have friends. רגע, רגע, היא שם הופכת למידנייט? היא נוחתת והופכת למידנייט, כן. אז, או. כן. אם תוציא תמסנת שאתם תראו כל מיני קריפי קרולרס כאלה, שנדלים, הכבישים כאלה, והיא תטיל ג'יינט אינסקס. או ביי. אם לך יכול להיות לחברים, גם לי יכול להיות חברים. איזה מהם? I definitely have 10 centipedes. Are you trying to make it difficult for me? Okay, giant spiders. מה? Giant spiders? 3 giant spiders, כן. לא, זה 3 spiders. 3 spiders? A spider becomes a giant spider. Spider יש לי כבר מוכן, זה נחמד. Spider become... No, no, giant spider. הנה. אוקיי. 3 giant spiders. אוקיי, כן, giant spider אין לי בעיה לספק לך. דומפ. Here you go, giant spider, here you go, giant spider. ברוק, נוודא שהם לא מראים את השם שלהם, כי זה סתם מעצבן. ואז היא מסתכלת, סליים, מי דארלינג, סליים, ואז כאלה, כן, אתה מכבישים. טפלו בנולס. טפלו במה? בנולס. נולס? נולס? גולס, נולס, whatever. טפלו במשהו. אתה... זה verbal commands. שניים הם בתוך הסיילנס. אז אני מזמר אותם מחוץ לסיילנס, בחייה. פיין. look at me, look at me, kill this, ומצביע להם עליו ועליו ועליו, כאילו. הם פועלים on your turn each round. אוקיי, עוד משהו בתוכם? זה היה אקשן, מובמנט, כן, תצאי. אוקיי, אחד מהם זז לכאן ומנסה לאכול את הנול, זה יפגע, נול לחטוף 4 פירסינג ומתעלם מפויזן דמג' ואז זה יזוז לכאן and bite ויהרוג את השני. אני עושה למוירלד וזה יבוא לפה ויוכל את זה. וזהו, קיירו. אני מכוון את הוול שלי עליו ופיירבול. יאללה, אני אבזבז, אני אעשה את זה ברמה 5. אוקיי, הוא מצליח. טוב, אז הוא חוטף חצי מזה. 17. כן, ואני מניח שהמגילה... לא, המגילה שלו היא קרד, אז היא גם לא נשרפת, הכל טוב. אני מניח ש... נכון, נכון. גם אם הוא הצליח הוא מת, כן. יפה. ומה עם שתי המגילות האחרות שעדיין נערים? אצלו. עוד משהו? לא, למרות שהם המגילות על הרצפה והוא לא קירד אז הם נשרפות אני חושב, אלא אם כן אתה אומר שלא. לא, הם אצלו, הם אצלו. אוקיי, סבבה, אז זהו. ותאמין לי, אתם רוצים שהם יהיו אצלו. אוקיי. אבריל. אוקיי. אז אני קופצת מעל השולחן ורצה אליו תוך כדי שאני מקללת אותו וגם עדית אבל הוא לא שומע.
זה יותר ככה, את קפצת מהשולחן מתחילה בצעקת הקרב שלך והיא נבלעת משתתקת תוך שנייה. אנחנו שומעים, כי אנחנו שומעים גם מה היא אומרת בראש. אני רק משלח בראש, תשתדלי לסיים את התור שלך לא בטווח כדור אש. להשתדל, אז אני תקפת אותו, רקלסלי. נייס. וזה הסיבה שתוקפים רקלס. That will be reckless. אז זה 12, ואז 8 ו-13. אוקיי. אני אפתיע ואני אתקוף שוב. זה יהיה קצת פחות רקלסלי, אבל 14. זהו? ואני בורחת החוצה. לאן בורחת? אני אעמוד פה על השולחן. הוא השתמש בריאקשן שלו כדי לנסות לתפוס אותך. נו באמת, איזה פחדן. הריאקשן שלו? כן. היה לו תור. היה לו תור? היה לו תור? נכון, אבן, 2D6. תן לי גם סטרנקסים. פעם לא בחיסרון. תזרקי אתלטיקס או אקרובטיקס, מניח שאצלך אתלטיקס. ביתרון. כמה הנזק אוקיי? כן, באדוונטג'. אז אתלטיקס באדוונטג'? כן, you're raging. וואו, זה היה גלגול טוב, אבל... הוא... את מנסה לברוח, ופשוט אחת הידיים שלו עוזבת החרב, תופס לך ברגל, וכזה... לא עושה את זה שום מקום. זה פחדן, הוא משתמש באיזה יומן דורף, איזה דורף שילד, זה נכון. דורף שילד. דורף שילד. שיר. שיר. רואה אותו, רואה את מוירל מחזיק את חברה שלה, אז היא הולכת לפה ו... כדי לוודא, תראה עליו שני אלדריץ' בלאסט ו... כאן. אני מפריץ על הכפתור הזה, ו... פלום! לוק, ותפספס. אני חושב עם 12 אתה פוגע בוולף. פורס, אתה תורא את השיל כאלה, ווינג, ווינג. כן, כמו ב-ID4. כן, כמו ב-ID4, כזה. ואז היא עושה, אפשי. 21 לייטינג דמג'. כן. אני מתחס ל-29, נכון? כן, זה יתרון. אוקיי, זאת אומרת, זאת התקפה, אוקיי. באזור זה יתרון. אוקיי. כאילו, הבלאז'נינג תתעלה ממנו, זה פשוט ככה זה כתוב וזה הרבה זמן. זה... בוא נראה אם הנועל מתעלה מהכבישים. גול. הג'יינט אינסקט הוא קונסנטריישן, נכון? כן. מה הנועל יעשה? השליטה בהם הוא קונסנטריישן, לא ההגדלה שלהם. כן. מה הוא יעשה? What would the Nol do? הוא ילך לקחת מגילה ולנסות להביא לקוסם ויעשה פרובוקט אטאק אוף אופורטוניטי מ... שלושה כבישים ודראו. לא, הוא הולך לכאן. וכן, הוא עושה פרובוקט אופורטוניטי משני הכבישים ודראו. ודראו. בית אחד, פוגע. בית שני פוגע והיא כנראה תוריד אותו. הוא גם צריך קונסר. כן. אל תהיה בטוח, אני לא אדביק על שתי משנים. אברוס. אברוס מסתכל, אומר אוקיי, בוא נלך לפה. אני בטוח שאני 60 פיט ממנו. נהדר. ואני אטיל עליו את הקסם האהוב עליי. לא, טול זה לא מדהים, זה כל הדין נמצא. מה, באמת? 3 נזק? אהה! אוקיי, בתורו... והולך לפה. בתורו הוא נעמד שוב, ושולף את אבריל לתוך השערה איתו. פשוט ככה... הוא מרים אותה מהרגל בגובה כדי שכולכם תראו ועם החרב שלו דוקר אותה. אאוץ'.
פוגע. הוא מנסה לפגוע. Oh my god. רגע, עשית לו עשית רקלס. רגע, היא עשתה. לא, עשתה רקלס. אה, נכון, עשתה רקלס. אז 20 פוגע. כן. 5 סלאשינג דאמג'. קיירו, רח משום. זה דבר אחד. ונראה לי שזהו. אין שום דבר שיכול לעשות שלא ורבלי. יש לך 18 אנשים שאינם קאנטריפים ואינם ורבליים, ספרתי. רגע. ערן, התסכול שאתה מרגיש עכשיו, אנחנו יכולים להבין אותו. אוקיי, אוקיי, פעם באה, לווילן יהיה מיינד ספייק. אוקיי. ערן, אני מסכים לך, קאונטר ספייל לא ורבלי. נכון. הוא מול השעם, הוא יזכור להשתמש אחר כך בכם. כן, זה גם נכון. אבל אני משתדל, בדברים האלה אני משתדל שעדיין לשמור את התמה של העיקרון. ואני חושב שניזנה תבוא לפה, תעמד ליד מידנט עם החרב של השלופה, המגן שלה. אני חייבים להתקרב אליו או שאפשר גם שלא? אני צועק עליה, תוציא את הגמדה משם. אוקיי, ניזנר ככה נשכבת על הרצפה, ממש כזה, כמו ששוטרים יורים מתחת ל... כמו שבאקשן סלקשן, יורדים מתחת למכוניות, שולף את ההנד קרוסבו, ונגיד שהיא על הרצפה. שבע עשרה לא חודר את המגן שלה. מידנייט. מידנייט מסתובב לכיוון ה-50 ואומר, תקשיבו לי טוב. כל 24 עיניים אליי. אנחנו, אתם הולכים לתקוף את הקרב הגדול, אלא אם מופיעים היצורים הקטנים, ואז אתם עוזבים אותו והולכים לתקוף את היצורים הקטנים. ברור? מסתכלת עליהם. אתה רוצה כזה לתקוף. היא תזוז 5 פיט פה, תפתח את התיק פורטבול הול של הקוסם שלנו ומתחילה מגילה 1, מגילה 3. גלגל פרספשן. פורטבול הול, אתה מוציא את המגילות שלי? לא, התיק שלך, לא פורטבול הול. אוקיי, אין סיכוי שהדמות שלי הייתה מביאה לך את התיק. רגע, אני חושב שהתיק אצלי, לא? אין סיכוי. לא, הפורטבול הול אצלי, לא? בסדר, מה אני מחפש פה? כן, אז הפורטבול הול לוקח אקשן, לפתוח. לא, אני צוחק. יואל, שי מגילה בתי. אני חושב שיש אדוונטג' לפרספשן מהמגן שלי, אבל 23 בכל מקרה. אתה לא רואה מגילה על השולחן הזה. יש בו כלים חלודים, מה שנראה כמו שריות של אלכמיז קיט וזהו. זה היה אקשן, נכון? כן. טוב, אם אתה רוצה לפתוח את הפורטבול הול, זה אקשן. לא. אז הפרספשן זה לא אקשן, פשוט ניגש ככה, אין פה שום דבר שמיש. אז זה לא אקשן או כן אקשן? זה לא אקשן. תופסת את הגמדה. אתה גם יכול לעשות ככה, אתה יודע? פשוט לעמוד כאן. אתה יכול פשוט לזוז לכאן ולעמוד מכאן. כן. 30 פיט ומושכת את הגמדה אליה. אוקיי, אז אתה... אוקיי, עכשיו אני רואה שזה עשתה. אוקיי, גלגל התקפה נגד גמדה. יתרון, היא עשתה רקלס. כן. לא, אתה לא יכול. מה לא? אתה לא יכול לעשות את זה.
הוא הרים אותה מעל הפתח. אין לך line of sight, אין לך line of effect. רגע, אבל איך הוא הרים אותה? הייתה גרפלד, היא לא הייתה... כן. היא הייתה גרפלד, הוא גרר אותה. שלף אותה פנימה והרים אותה. אוקיי. היא עדיין יכולה לעשות דברים כשהיא תלויה הפוך מהרגליים, אבל היא בפנים. רגע, אבל למה אין line of sight? זה רואים מבעד לה... לא, כמו שאמרתי, תיקנתי. הוא צריך קו ישיר בין עולם מטרה. שחר, זה כמו שאתה יכול לראות דרך חלון, אבל אתה לא יכול לראות משהו, לראות חץ דרך החלון. אתה יכול לראות דרך חלון, אתה לא יכול לראות דרך חלון. כן, זה. אתה לא יכול לעשות את זה כתב יותר כמו שצריך. מובמנט, מפה, 10, 25, 50? לא. לא, עשית גם ככה קודם, אז... יש לו ריץ' לזה ולזה. אני אבוא לפה. אך אם רק לאבריל היה freedom of movement. זה movement ואקשן, אני אמשיך עוד 25 פיט לפה? אתה עכשיו בסיילנס. בסדר. הוא תכנין מחוץ לסיילנס, אבל אתה יודע שאתה בטווח שלו. אז פה. זה 55. 50? 50. כן, זה גיוני אם אתה עושה את זה ככה. אבל אז אתה נכנס ויוצא מהסרטן דרינג'. הוא כבר עשה את הקוף אופוטוניטי כשאבריל ניסה לצאת מהטווח שלו. והיה לו תור מאז. אני מגיע מפה. לפה והולך מתחת לשולחן לכאן. אוקיי. אני מתחת לשולחן. פול קאבר. אוקיי. פול קאבר. לא באמת. קיירו. יהיה לי קאבר מסוים, אבל... קיירו פשוט מסתכל לכם ומתעצבן, אתם עומדים לי באמצע הפיירבול, ו... טוב, איפה עדיין נשארו מגילות? אתה הולך להסתכל. רגע, רגע, לפני שקיירו, זה הולך... זה הולך לכאן, זה הולך לכאן, הוא די הולך מתחת לקיירו מעל ניזנה, וזה הולך לכאן, וזה תורם, פשוט יעשו זה במה שהם רוצים בתור הבא. שחר, עכשיו קיירו. אתה יכול לשים פה פיירבול, וזה יפגע רע במוירן, ובערימת עצמות. רגע, זה 40 רדיוס, אבל השאלה... 20 רדיוס. 40... סליחה. 20 רדיוס, 40 קוטר, כן, אז... זה למה זה המיקור. מה, גם אם אני לוקח אותו מכאן מהקצה... החצי הכחול זה המרכז. לא, חצי הכחול זה המרכז. לא, זה... אוקיי, אם אתה מודד... בעיקרון אתה מודד מהפינה? הבנתי, המרכז כאן, אוקיי, סבבה, ואז זה יהיה 20 ככה. אוקיי. זה אפשרי אם אתה רוצה. אוקיי, מגניב. יאללה, אז בוא נעשה את זה. כן, זה יעבוד. מעולה, יאללה. אז בוא נזרוק כאן עוד איזה פיירבול נחמד. אוקיי, רק הוא מגלגל, אז דק סייב ממנו. רגע, אני... תגלגל את הנזק קודם. הוא צריך לגלגל דק סייב, כן, אבל בוא נגלגל אותו. תגלגל את הנזק קודם. כן, כן. שנייה, אני עושה את זה. אני רק מנסה לראות איך... איך עשיתי את זה בפעם הקודמת? לחץ כאן על המטה ואז היה לי כאן משהו שיכולתי לבחור... הנה! מעולה. זה יהיה ברמה... כן, זה יאללה. רגע, כמה סלוטים נשארו לי? סליחה, 1, 2, 3, 4 4? 4 סלוטים. כן, 4 סלוטים במטה. יאללה. אוף. כן, אני חושב שהוא יבחר להצליח. אוקיי. אז 21. טוב, אוקיי. זהו? רגע, אני רק רוצה לבדוק משהו.
לבל 3, לבל 4, לבל 5, לבל 6. טוב, אני צריך לזרוק D20 ולקוות ממש שלא יצא לי אחד. באמת, אתה מביא את המטה הזה? אוקיי. אולי. הכל בסדר. אוקיי. אבריל. שחר, פעם הבאה תשתמש במטענים של המטה הזה באחד או שתיים, לא להשקיע את הכל, כי אתה מוסיף קוביות, אתה לא משתמש יותר מדי. כן. ואז יותר נזק במצטבר מ... אני יודע, הסיבה שזה... זאת שאלה? כי אתה לא יודע מתי יחסמו לך את המקום ולא תוכל בכלל להשתמש בזה. זה יותר נזק לטווח ארוך. לא, אבל הבנת מה אמרת עכשיו? זאת בדיוק השאלה. של איך אתה רוצה לעשות את זה? כן, לא, אז הסיבה שעשיתי זה כדי שאחר כך לא יהיו אנשים ואז אני לא יכול בכלל להטיל את זה, כי אם אנשים יקיפו אותו, אני לא יכול לזרוק את זה יותר. אוקיי, אבריל, את עכשיו כן נסרפית באוויר, אבל תלויה מהרגל, הפוך. רגע, שנייה, ומובמנט, אני אלך אחורה. ללללה, לא צריך אותי כאן יותר. טוב, אני, כן, מכאן זה כבר יהיה בסבבה לי. Yes, you're upside down, hanging by your feet. כן, בואו תעמדו שני המטילי לחשים של קונצנטריישן בשורה אחת. במקרה הוא כן יצליח להטיל משהו, במרחק של פחות מ-20 פיט אחד מהשני. כן, אולי זה לא... אני כבר כלומר, אני לא רואה את טאברוס. בסדר. טוב, אני רוצה לתקוף את הרגל שמחזיקה אותי. אוקיי. אני צריכה לכרות אותה. לכרות זה יהיה קשה, אבל אולי לשחרר הוא יצטליחי. ציפיות גבוהות. ואני תוקפת את זה. יש לה ציפיות גבוהות לגמל. משהו צריך להיות גבוה. אוקיי. שתיים. אוקיי, 21 פוגע, ועושה 19 נזק, ואני אגלגל אתלטיקס. אם הוא מצליח 21 או יותר, זה לא עובד. אני יכולה לעצור את עצמי עם המטטה לפני שאני פוגעת ברצפה? כן. אוקיי. זה כזה, סלאש, סבבה, אם אני כבר שם אני רוצה לתקוף אותה שוב. זה גם רקלס או לא? או שזה לא היה רקלס? זה חייב להיות רקלס, לא? כן, אם עשית רקלס על הראשון זה השני גם. אוקיי, פגעת, אני משתמש בתוצאה הראשונה, שזה עוד 15. מדהים. ועכשיו אני רוצה להתרחק משם. אני אלך עד... רגע, אני יכולה בגובה הזה לצאת משם, כן? סבבה. בגובה אפס את יכולה לצאת משם. כן, אבל אני לא טועה, יש לו ריאקשן כי הוא לא ישתמש בזה עדיין. כן. אז הוא צריך להשתמש בזה עכשיו? כן, מה שהוא יעשה... כן, הוא יעשה לך long sword attack. אני חושבתי עוד גרפל. ואני... לא, נכון, נכון, צודק, עוד גרפל יהיה רעיון יותר טוב, צודק. אני אנסה לתקוף אותו כי אני סנטינל ואני בטווח אפס. 24, תגלגל לי אתלטיקס אקרובטיקס. Yeah, you're not getting away that easy. זה יש לו פתרון. יש לך יתרון. אוקיי, maybe you are getting away that easy. פלאק! No you don't. שימי את תשע נזק, כי סנטינל ו... אם הוא תוקף אותה, אני תוקף אותו. אבל אתה מחוץ לטווח פגיעה שלו. אתה לא... אין לך טווח אליו. אם הוא מנסה לתקוף אותה... כשהיא בטווח שלו, אבל אתה לא בטווח שלו. הוא לא בטווח שלך. נשק, הוא תוקף עם גרפל. נכון, שזה בחמש פיט, אבל אתה צריך להיות חמש פיט ממנו כדי להתקיף. לא, אני צריך להיות חמש פיט ממנה. תראה לי את זה רגע. בוא נבדוק את זה באמת. יואל, אתה יכול לתקוף, הוא לא בטווח שלך כדי לתקוף. פיצ'רס, פיטס, סנטנל, 5 פיט אוף יו. 5 פיט אוף מי? איפה זה היה? הפיצ'ר האחרון. אז לא. לא, אז לא משנה.
לא מצליח לתקוף שום דבר עם מילי, אף פעם. אוקיי, זה היה אבריל, אלא אם כן אני רוצה לעשות יותר. לא, אני רוצה עוד שם. אוקיי, שיר? איפה אבריל? כי אני לא מזהה אותה על הנה. אבריל, תגרי אותי איתך בדרך. היא מתחת השולחן, זה יותר מסובך. האמת, לא, שיר אותה זה שם. פה היא הייתה נראה לי. שיר גם תשאל בראש, למה הכבישים לא משתמשים ברשת? ו... מינה הייתה נעלה בראש, אני לא יודעת הכבישית, אני אומר להם, הם עושים לבד. אמרת, אמרה להם לאכול אותם. לתקוף אותם. כן. פה. לתקוף, זה תקוף. זה יוג' קריט, זה יוג' קריט של הוויב לא יעבוד בכל מקרה. לא, אין שום מגבלה. שמאל למדיום, אני די בטוח. לא כתוב פה הגבלה. לא כתוב הגבלה על יוט ספיידר. כן. לא, שיר לא תזו זה זה. שוב שתסייע לוונדריץ' פלאסט ואפצ'ו. זה DC 12, הוא פשוט יצחק עליי. הבעיה היא שזה מספיק תור אחד של מישהו אחרי עשר שתוקף ויתרון לשווה את זה. בוא נגע נגיד. פיר, תראה רק שני אנדר וקלאס ו... פום. אפצ'י. אז זה 20? זה לא הדבר הכי חם שיכלת לעשות. אפצ'י. כי העניין הוא שאם אני זל... זה ניזל לשם. קורו קיירו. אני מצטער, היית הולך לטל. כי זה ניזל, לא קיירו. הייתי בטוח שקיירו עומד שם. אז היה לדחף לקיר הזה. קילר שלך. אז היה לדחף לקיר הזה. אברוס. איי. סורי, אני התבלבלתי בין הדמויות, אני מצטער. לא. My evil plan is working. אוקיי. בתורו. רגע, רגע. ויש לי עוד 30 פיט. אתה יודע מה? בסוף תור אברוס. למה? לכאן. הוא יעשה לונג'ינג אטאק. וירביץ לאחד הכבישים. לא, למען האמת, עם לונג'ינג אטאק הוא יכול להתקיף את מידנייט. אז זה הגיוני שזה יהיה ככה. כן, זה שולחן, תחשוב על זה, זה שולחן פיקניק פשוט. אני כזה, maybe it doesn't see me, maybe it doesn't, ואני רואה את הרגליים מתקלמות אליי. זה לא תגיד, הרגליים ככה מסתובבות, הרגליים ככה מסתובבות ככה הלוך וחזור, ואז חרב עצומה, וווום, מתחת לשולחן. אני די בטוח שהשולחן עולה בלהבות. פיסט ונטר, 15 לא עובר. למה, בגלל הגלימה? קלוק אוף דיספלייסמנט. אוקיי, אז זה עושה לך, בתור... החרב עומד בין העץ של השולחן לרגליים, שומר את הכל ומי בין כזה. כן, זה כזה מחתיק. ובתורו יעשה לך פול ראונד אטאק. כן, כי... לא. נופ. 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 16 לפוגע? וואו, אוקיי. 17. תופס את הזנב? זה לא מצליח. מידנייט, מה היא עושה? אני חושב שאני צריך לקרוא שם משהו? שנייה אחת.
האם אני יכול להשתמש ברופ אוף קליימינג שהוא ימשוך אותי אחורה ואז אני נשלף אחורה ולא זז אחורה? רופ אוף קליימינג צריך איזושהי נקודת עוגן. הוא תופס את השולחן מימין ואני פשוט זז 10 פיט. If you hold one end, speak an action, command word, it animates, you can command the other end to move 10 feet per turn up to its maximum length כן, אתה יכול לעשות את זה, אבל ב-10 feet לתור. אוקיי, אני רוצה שה-Rope of Climbing יזוז עשרה פיט לשולחן, ואז ימשוך אותי, כאילו, יתקפל. זהו, שהוא, בתור ראשון הוא זז 10 פיט, ואז נכרח, ובתור הבא הוא יזיז לך 10 פיט. כן, זה לא יעזור לי, בתור הבא הדבר הזה ישבור לי את הפרצוף. או, אם תרשה לי להיעץ לך, 10 פיט זז לכיוון אבריל. אוקיי. פיק איט אפ. חבל בא ונתפס לך לרגל. לא, חבל מזדחה על הרצפה מתחתיה כי היא אספית באוויר. כן. זה יהיה, זה בונוס אקשן. זה כזה, grab that one, grab the thing. מיני קונסנטריישן, אז מידנייט תשים זה, תחזיק את הסימיטרים שלה ותתקוב אותו. אוקיי. לא, לא. It's useless לגמרי. I will thumb whip אותו. אוקיי. וואו, נייס. אבל כזה, משך אותו וכזה קלין במגן. רגע, אני יכול לעשות את זה בכלל? למה לא? לא, אני לא יכול לעשות. אין, זה ורבל. כן. זה ורבל. כן, אני לא יכול לעשות את זה. I will stab him. Stabbing is a low verbal. מה? Stabbing is a low verbal. הוא 5 feet ממני? כמה מרחק? 5. יש אוריג', אז אם אני זז מ-5 ל-10 זה עדיין לא יציאה מהטווח שלו, נכון? זה תלוי. על איזה נשק אתה מדבר? סלינג. לא, איזה נשק שלא, אתה מבין. כן. אבל בשביל מתקפות טווח זה לא להיות בטווח שלו, זה לא להיות 5 feet ממנו. זהו. אם אתה 5 feet ממנו ובטווח שלו, אתה לא תוקף בחיסרון. בגלל זה... זהו, בגלל זה מפריע לי איך שמחשבים אתה כבר פותן אותי, כי למשל, אם יש לו כמה התקפות וטווחים שונים... אז אחת, אני לא יודע איזה... אני מפצל את זה ומביא לו על כל אחד מהם, כאילו זה טווח בפני עצמו. אבל הוא יכול לקרוא את זה בנשק שזה הטווח שלו. זה כאילו, אין לי נשק קסום, נתקוף אותו באיתר, כאילו, בלי חיסרון. אין לי לחשים לעשות את שום דבר. כן, I will do... אם תזוז לכאן... Disengage. אם תזוז לכאן, אתה עדיין תהיה בכל הטווח שלו ומחוץ לסיילנס. אני עושה Disengage, ופשוט זז החוצה. אוקיי. הכבישים שלי. Go and attack! כן, אז הוא זז לכאן ומנסה לנשוך והוא יזוז לכאן וינסה למשוך והוא די תקע פה כי הוא לא הולך להיכנס נימה. אני אומר להכביש שכן שומע אותי. רגע, הכביש כאן סקוויז. אוקיי. אני אומר להכביש שכן שומע אותי, וויביט בתור הבא. אוקיי. קיירו. מניח שאני יכול לכוון לפתח ולראות אלדג' בלאסט עליו, או שכן? אתה רואה אותו? אתה יכול? זה קו ישר. כן, אתה יכול. מעולה, אז יאללה.
קוף מאה. קודם כל אני דימר. לא בשבע? לא. טוב, אז אני פשוט אתרחק עוד קצת, אני אלך כאילו לאזור הזה כאן. You're firing blanks. לא נורא. אני כבר עשיתי את מה שאני צריך בקרב הזה. הולך לכאן ומסיים את אורי. אבריל. סליחה, אני אלך עד לכאן כי עדיין אני רוצה לראות הקרב. אוקיי, החבישים חוסים לי את הדרך, אז אני צריכה ללכת מסביבם. בגלל שהם, אוקיי, איך אני חושב על זה, אני מבנה של הכבישים, בגלל שהם large creatures, אבל רובם זה רגליים, אז אם את רוצה לעבור מתחת לאחד, זה לא כזה בעיה? סבבה. אבל העניין הוא שזה על הרצפה, זאת אומרת, סליחה, זה על השולחן, וזה צמוד לרצפה. כי הוא ככה משתחרר פנימה. אז אני צריכה לעבור אותם, אז אני אלך מסביב. זה תלוי לאן את רוצה ללכת. זה רק בסוף התור האבנים פוגעות. זה לא אבנים, אבל אני אומר אבנים כי זה יותר קל לתאר. ברד וברקים פוגעים בסוף התור, את יכולה להיות. כל עוד לא מסיימת תורך בתוך הסופה, את לא תחתפי, וגם ככה את תחתפי 2d6 חלקי 2, אם תיקשבי בהצלת כוח. הסיפור שזה הוא מאוד נמוך. כן. אז אני הולכת מפה ונכנס לכאן כדי לתקוף אותו ואני אתקוף אותו ברקלס. הייתי צריך לשתות לו את הריאקשן. זהו, אני רגע ניסיתי לחשוב, הוא התקיף את מידי? לא, עשית את הסגייג'. לא, תור חדש, הוא התקיף את זה, עבר תור, אני הייתי צריך לשתות לו את הריאקשן. יש לו ריאקשן, אוקיי. התקפה ראשונה, אבל מתקיפה אותי שוב. יכול להיות שלכבישים שלי יהיה סנטינל במקומי? לא. לא. זה גם מפגע 19. אני מאוד אוהב 13-3-3, סתירה יפה על המסך. טוב, 7-7-3 נראה. אחד של 7-3 מקובצים ל-10. ו... עשי 7-7-7, באמת. אבריל יוצאת לאחור? אני יכולה... אוקיי, כשהיא יוצאת מהטווח, אז הוא יעשה התקפת לונגסורד. ועבור 13 נזק נוספי ואיזה מסתם. כן. רגע, בסוף תור אבריל הוא עושה עוד לונג'ינג אטאק ומתקיף אותה שוב עם הלונג סורד. נופ. נופ. אני לא יודע. רגע, היא קנתה כבר רקלס, אני רואה את האדוונטג'. כן, אבל זה 18. גאד דמת. שיר. ספר לי. היו לי 50 תקיפות בתור ולא פגעתי בכלום. תור אחרי תור. שיר האמת לפני שהיא תלך, היא תיתן מבט רגע בשולחנות מאחוריה, היא רואה שפגינות. גלגל פרספשן. פלוס 2, בוא הצלחה. 8. כלים חלודים ושאריות שונות. והיא תצעק, לא נראה לי נשארו לו רגילות. מה שיפה זה שאף אחד לא שומע את מה שהיא צועקת. למה, היא לא עומדה בפקט? הייתה מחוץ לסיילנס והיא יכולה גם להגיד את זה בראש. כן, אבל מי שבתוך השקט לא שומע. היא יכולה גם להגיד את זה טלפתית. נכון, אבל העניין הוא חייבו ואמורוס, מי שהכי נוח להם לתפוס בגילה שחר. כן, כן, כן. והיא תעשה צ'יק. אפצ'י, 11 לייטנינג דמיג'. בסוף הוא עוד ימות מזה. אני חייב לומר, זה התיאור הכי כיפי שיש לי. יש עוד 4 תורות לסטורם ספיר, מה אברוס עושה? אברוס הגיע לפה, הסתכל אם הוא רואה מגילות, גם... רגל פרספשן. בסוף הוא מגלה שאברוס היה מגילה כל הזמן הזה. אתה מעיף מבט מהיר, תפיסה חדה שלך, כל הזה שאין פה מגילות.
שיש פה עוד מגילות באזור. ואני אטיל עליו כל... Can you tell something other than dead? No. All the living. Technically, he is alive. Technically, הוא מצליח. לא נורא. בתורו הוא עושה full attack של long sword על הכביש ו-13 לא פוגע. והכביש כנראה 25 כן, הכביש הוא לא פוגע בסקוויד מתפגג והוא עושה סטינג על אבריל 21 כן פוגע, DC 18 קון סייב. השאלה היא, האם יש לה סוג כלשהו של קאברמן? האם זה עושה פויזן? Who cares? She's a dwarf. כן, אבל עדיין אז אני אקבל את 5 נזק. קודם נגלגל את הקון סייב. קודם נגלגל את הקון סייב. יש לי יתרון על הקון סייב? כן. כן. בחיסרון. אז זה לא 19, זה עוד 8. זה 16-8, כן. כן? צדק? כן, זה 8. לא. לא, 9, 9. כי זה 19 יוצא. זה 9 כי זה 19. נכון, זה 9. אז עוד 9 פויזן! 14 נזק. קחי את זה! אוקיי, ניזנה יורה בשוב. ומחתיה, ולא פוגעת. ניזנה, הוא הורג לך הכבישים, יא חתיכת תירוץ עלוב לדראו. הוא הורג לך הכבישים, מה את רוצה ממני? זה בכל מקרה חטא, למה שאני אפשר בירקביש? אין, ניזנה לא שומעת את זה, כי אתה בתוך הסייל... לא, הוא לא! אני חייב להיכנס בתוך החדר, אני לא... מויבר, שני הכבישים ואבריל וסיילנס. זה מה ששיר אומרת לך בקשר המוקד. מה מין לתסע? טוב, לא יודעת. מיליה מתה להתפטר מהקונצנטריישן ספל הזה, אבל לא רגע מספיק הכבישים. מה שזה עושה זה לאכול למתקפות של לונגסורד. אין לו משהו אחר לעשות איתם! אין לו משהו אחר לעשות איתם! זה מעולה! כן. I win! אכפת לו שיוציא את האגרסות שלו על הכבישים. אני לא פוגע בגמד, אני חושב, עם שבע. שבע לא. רגע, זה באדוונטג' כי רקלס. כן. עוד אחד, אולי פגעתי בה. זה פשוט תפסנו את הכביש הזה מתחת לכוס זכוכית וזהו. זה כל המרחק או רק 15 פיט או כמה זה? 15 פיט אליי. אוקיי, אז ז'ופ וחוטפת עוד 6 פירסינג. לחלק לשלוש? לשלוש. כן. לחלק לשתיים. שלוש. היא עושה לך ככה. עוד משהו? אבל פעם באת לגלגל 4 ותגיד לעשות שורש רבועי. אקשן מובמנט... לא, אין לי. הכבישים נסו לנשוך. ולא הצליחו. קיירו? אוקיי, אני אנסה עוד פעם. אני אכנס לחדר כי משעמם לא לצפות בקרב. אני גם לא יודע מה הולך. אז אני אהיה כאן עכשיו. נשנה מיקומים. אני פשוט... Damage or healing? כן, אחד משניהם. יאללה, אני... כמה דמג'? נטל דריג' בלאסט, אז... שלום, קוף 10. או, זה עובד. לא, זה לא. מה, למה? לא... 27 זה לא מספיק. איך זה לא מספיק? אתה ב-25! אתה ב-25! כי אתה קרוב אליו. הצליח ולהיפטר מזה כנראה שם. אני מקווה. טוב, בסדר, אז אני מסיים את אורי ואני פשוט מסתכל עליו ואומר נו, תפסיקו להתעלל בעכביש הזה ותהרגו אותו כבר. רגע, אני הרגע תקפתי ברברי ברייג'. כן. את עצמו, זה סמארט אידיאה. כן, מה אבריל עושה?
קיק דקט, קיק דקט. מאוד מאוד מפתן, כזה מסתכלת על החיים, מסתכלת על החתול, על ההקרב. קיק דה בייבי. אתם פחות שסובבים את החיים על הרצפה כזה, שתראי שזה רנדומלי. כן. אוקיי, אז אני הולכת לשם ותוקפת אותה. קרוב לה לתקוף את הגבישים. הגבישים חסרי תועלת, אני עושה יותר נזק מהם. הגבישים שורפים לו תורות כשאת נמצאת באזור. כן, אבל אין לו מה לעשות גם כך. כן, זה יותר נכון. זה אכן, אכן, אכן. ככה, נגיד, הנה דוגמה נהדרת. 9, 16, 22, 28. אירן, מה? גם סטרנג סייב שכחנו. אוקיי, הנה סטרנג סייב. 16 לא חודר אותו. אבל אחלה גלגול נזק. טוב, ואני בורחת ממנו החוץ. ריאק, שנתפוס אותך. היי, לא, לא שוב. תן לי לבטל את הריאק שלי, אירן. שמישהו יטיל עליו סלואו. מישהו צריך להטיל עליו סלואו. יש לי משהו אחר. אני חושב שאף אחד מאיתנו... הוא חייר. נו! שיר. לא אכפת לי מהריאקשן שלו. נו! לא לסטיין. שיר מתיישב איתה. על ה... על הרצפה כזה, בצורה שיהיה לה נוח לנוע, כדי להמשיך לראות עליו בקשים. לא פרון, סתם אפלה. ויש לך ונטי שרווינט. נו. תמשיך עם הצינון היום והנורא שלה. וואו, 4-9-7 נזק, 2-2-1-2. זה הגירוי לפה. בסוף תור שיר הוא ירביץ לך את הכבישים, ו-12 לא יפגע בו. מה זה הגלגול הנוראי הזה? שלוש תורות לסטורם ספיר, אברוס. אברוס, אוקיי. אברוס התקדם קצת. 20 פיט, אני די בטוח שאני 60 פיט ממנו. כן, ואני אעשה עליו את המהלך הנהדר שהוכיח את עצמו בכל הקרב הזה. שהוכיח את עצמו בערך פעם אחת וזהו. נורא אפקטיבי. אני, אברוס. One sword, 15 נזק. One other sword, מחתי. And one sting, מפרק את העכביש. זהו. Strength save, עכשיו נזכור, strength. Strength save. ייי. והיא רבו עם ההנקרוסבור שלה ולא פוגעת. יש לה בונוס לא רע, היא מגלגלת גרוע. כמה זה מפתיע שהיא חסרת. למה היא לא מתקרבת ותוקפת כמו בן אדם? כי היא לא רוצה להיכנס לצבח עם הדבר הזה, היא יכולה לראות בו. יש לך את הדבר שחסית אותו. שיר תצעק לי ותגיד לה, תלמדי מהכהנת שלך ותזכרי אישויות ממישור הצללים לעשות את העבודה. מה? או שתלמדי איך לראות. היא מדברת עליה ועל אברוס. מידנייט קופצת שניים שלושה קפיצות מעל השולחן שיראו אותה, ונופפת לכיוון קיירו כזה, היי, אתה שם. ואז נזכרת שיש לה קשר טלפתי. קיירו, רגלי הכביש מעודות. אתה יכול. ואם... אני מסמן לך על המטה ואומר לך זה די, עד מחר זה פשוט מקל. זה מה ש... לא משנה. זה לא הרפתקה שלי ואני אשמור את ההומור הזה להרפתקות שלי. קיירו, אין לך כדורי אש בכלל? אני, עוד פעם, אני מסמן לך כזה, נגמר. מידנייט אני מלמלת משהו, והרצפה של איפה מורל עומד נהיה עננים? כל לייטנינג? Can you even do that?
I can do. עשו לו הרטה? לא יודע אם תשלח את הטקסט החדש על הלחש לצ'אט ש... לא, לא עשו לו עוד צבא. לא, לא, עשו לו הרטה שמאפשרת את זה, יואל. איפה הלחש הזה? בגדול, תעשו את זה במקום עם תקרה. אני לא רואה את הלחש הזה ברשימה שלך. לא, אין לי אותו. הוא לא מוכן! הוא לא מוכן! לבית יואל, כשאפשרו את זה... אוקיי. You are not prepared. אבל, יואל, אם אתה רוצה אולי להשתמש באלמנטל שהכנתי לך... הבעיה יש עוד 10 דקות לזמן. זה 10 דקות קאסט. התוכנית שלי הייתה להגיע לקומה הזאת, לזמן מפלצת לשעה שלמה, ואז נשבור עם את הכל, אבל לא. 5 הילינג לאבריל. אוקיי. תראו. 30 אני חושב, נכון? למה באמת לא זמנת אותו? כי לא הספקתי. הוא הגיע עם המפיטים בשביל לבדוק מלכודות. מצא מלכודות עם המפיטים. ושכח לזה מה היה זמן. לא, לא היה לנו זמן. שעה להטיל את זה. היה לנו מלא זמן אחרי שניצחנו את הקטנים. מה קיירו עושה? חיפשנו אותו במשך הרבה זמן. מה קיירו עושה? אבל לא עצרנו לעשות ריטואל קאטים במשך שעה. אם היית מבקש, היינו עושים. לא משנה. לא משנה, שחר. אני אנסה אלדריץ' בלאס! 73. הספיידר זה התקיפה האחרונה שלו בתור, ואז הוא חופשי. אין קונצנטריישן על הספיידר. He's free! אוקיי. רגע, זה תורך עדיין? אז כן, נעשה עוד בית אחד. זה כזה מפגר, אתה מזמן הכבישים ואז הם חופשיים. אני מגדיל הכבישים ואז הם חופשיים. כן. אבריל. טוב, אני חוזרת על מורן. לא, גלד, הוא הופך להתפגש קטן פשוט כזה נגמר. או כשהוא מת, הוא לא נקצח, זה כתוב. לא. שורה אחת לפני האחרונה. שלח לי את זה שוב. ואבריל ברגע שבא לך. Remains giant size until drops zero hit points or until you use an action to dismiss the effect. הוא הקביש קטן. 24 יפגע ו-14 לא. עוד משהו? אתלטיקס. קאט. נראה לי גם... יש להם אותו בונוס. נראה לי גם ביתרון זה לא יעבוד. אולי יש יתרון, אולי יש יתרון. כן, אבל אני חושב עכשיו זה שאם אני מבזבז אינספיריישן זה לא ישנה הרבה. טוב, שיר. פום פום, יושבת, נהנית לה, יורה, ושוב הצילון האיום והנורא הזה. מסכנה שיר. אפשר לקחת אדוויל או משהו? דקסמול קול. אני לא מכירה את זה, אני לא הרבליסטית. מכת חרב אחת בסוף תורה של שיר. אני אדבר עם צל שיביא לך במשלוח הבא. ואברוס. הוא מרגיש קטן, הרבה יותר קשה לפגוע בו עכשיו. הוא כבר לא רלוונטי, אם ככה. הוא כזה בא... מה? הוא בורח מהסטורמספיר. בטח יש איזשהו... כן, אמרנו קנטריפ טוב שהוא לא... ורבל? אין שום דבר טוב. למען האמת, בשבילו, אוקיי, בשבילו זה היה מאוד מאוד הגיוני אם היה לו בלייד קנטריפ. מאוד הגיוני. אבל... אני הולך לכתוב בקבוצת פייסבוק של Dungeon and the Mad Mage של צריך להיות לו בלייד קנטריפ. האמת זה גם תנדר קלאפ הגיוני עם כל הלך שברק שלו. עם המה? עם הלחש סיגנצ'ר שלו, לייטנינג בולט, טנדר פלאפגי. זה שאין לו מיון לאלקטריסיטי עם כל הסיגנצ'ר לייטנינג בולט וזה. זה לא ממש סיגנצ'ר לייטנינג בולט. אתה עושה עכשיו... זה הלחש שקיפה יחיד שלו, ירן. לא, יש לו עוד. סייב... טקסטרטי. ברן, בייבי, ברן! הוא מצליח. 17. תורו, הוא יזוז לכאן
ויעשה מה בדיוק. הוא יכול להתחיל לנסות לדבר איתנו. לא, לא, הוא לא. א', הוא בסיילנס, ב', he's insane, ג', who cares? אז הוא כזה עם החרב שלו על הקיר ואף אחד לא שומע כלום. כן, מצביעה וצוחקת עליו כזה בלי קול. ניזן היורה בו ובגלל קריפי. אני מנפף לו. מידנייט. מידנייט תעשה בונוס אקשן. שווה HP לגמד או לניזן? אמריל, כי אמריל כל פעם נכנסת, יוצאת, נכנסת, יוצאת. שיט, רציתי לעשות משהו אחר עם ניזנה, אוקיי, נעשה משהו אחר עם ניזנה, תודה רבה, תזכירו לי. כן, אבריל, 7 hit points. היא הולכת לאבריל ומטפסת לה על המטאטה. מה? אבריל על מטאטה. נכון. אז מידנייט הולכת כי גובה 0 על מטאטה ופשוט עולה על המטאטה. אוקיי. כן, פשוט מלכת איתו בגובה 0. קיירו. אוקיי, אני פשוט מוציא את הקשת שלי ומקשיט אותו. רגע, איפה הסלינג שלך? אני חושב שזה עושה יותר נזק מאחר שהוא לא... אתה יודע. אני לא חושב שאף אחד מהם לא יעשה הרבה נזק כי יש לו סביר להניח רזיסטנס לנון מג'יקל אייטם, וויפן. And it's a waste of time. טוב, פיין, אני אנסה עוד פעם את ה... אני אנסה להמשיך ולאלדריג' בלסט אותו. אוקיי. לא. אני אבריל. אבל זה לא מוכיח לנו שחצי אחוז? חצי זה יכול לא לקרות 9 פעמים רצו. שמע, בהתחלה זה עבד לי טוב כשהטלתי את הפרידום אוף מומנט וכאלה. שזה באמת היה חשוב, הצלחת. אבריל. כן. כן, היא זזה? כן, היא עושה. ואני תוקפת אותו. עם מי נתן מטאטה? היא זזה עם אבריל? כן. הרקלס? הרקלס? לא. איי איי איי. וגם לא. אתם רואים? גם עם פלוס 9 אפשר לפספס. אתם רואים? אל תשימו אותה. היי, למוירן יש אייסי כמו לשיר, אני מבקש. אז מה שיר עשה? שיר, תקעו מהשיבה, תלך לערימת עצמות ותצנח עליה ככה לאחור שיהיה לה יותר נוח מלשים את החצפה. תצביע עליו עם הבטטה שלה, ועדיין לא מצליחה להיפטר מהצילון הזה. זה בדיוק פוגע, אחלה נזק. אני מחליף לסנדינג ואני אשלח הודעה על... עוד תור אחד לסטורמספיר. בואי ואבוי, מה אני אעשה? קטיל עוד... מה קורה? כן, ערן, טלת לסטורמספיר? כי היה תור של מישהו אחר ולא הספקתי לומר לך. נראה לי שלא... אני לא רואה פה. לא, אני לא רואה כשאני עולה בצ'יט. לא. זה אז אמור להיות האחרון שלו, אחד לפני האחרון, אני מזבלבל תמיד. נכשל. עוד שש. מה אתה עושה? זה עדיין לשרוף אותי. דקסטריטי סייב. עם יתרון. ושיר אומרת, כן, זה בהחלט מרושע לעשות את זה ככה ליצור חי, כשהיא רואה אותו דופק עם המחרב על העיר. I don't want to die. זה מה שיובר. 39 או אם הוא בוחר להצליח. לא, סליחה, לא, הוא בוחר להצליח. בניות שלי. הוא מבזבז את הלג'נדרי... זה פעם השלישית הוא עשה את זה? כן, זה הלג'נדרי רזיסטנס האחרון. או, בייבי, that was a mistake. בתורו, אתם רואים אותו ככה עם העוקץ ככה מפשפש מתחת ל...
מתחת למחסום, לא מצליח להגיע לאבריל. ניזנה, אתם רואים אותה ככה שוכרת על הרצפה, לרגע מניחה את הקשת ואוספת קצת אנרגיה סגולה ביד שלה וזורקת את זה על מוירל. והולכת להחמיץ. עושה את המטילה פריפייר שאמרנו לה להטיל בראונד הראשון? עכשיו אין לו כבר לג'נרי רזיסטנס. אבל למען אני לא חושב שה... Oh my god. עכשיו הצלחה. אוקיי, זה לא מצליח לה. מינן שיושבת על המטטט ורואה את מיירל עושה את זה תוך כדי שכיוון. יוי, יוסלס. אוקיי, תעשה משהו אתה שימושי. יואל, תגיד לנו משהו שאנחנו לא יודעים. רגע, מידנייט וטופ סיילנס, מידנייט אמרה את זה ואף אחד לא שמע. עשיתי לכם טופ. הבוז וזה היה מספיק ברור. מה שרואה מידנייט עושה, זה את זה. ואף אחד לא שמע. שמונה היפוינטס לאבריל. עוד שמונה היפוינטס. ומידנייט מפשפשת לאבריל בתוך הארנטיק. אחרי מה? אחרי גרין ליקוויד דאט איז אלכימיק פייר. האם לאבריל יש אלכימיק פייר בתיק? בתיבת תוצר שהפעילה על מלכודת והתפוצץ עליה היו עוד כמה בקבוקוני. אני מבקש מאלה שתבדוק באינבנטורי ותראות אם כתוב שם אלכימיק פייר. אני לא לקחתי את הדברים האלה. מי לקחת? אני חושב שאת לקחת. את היית ליד האוצר. אם לא לקחת, לקחת, אבל זה... לא, האחרים לקחו את זה, כי לי אין מה לעשות עם זה. כאילו היה לנו זמן כזה להניח את האגז פתוח. אני חושב שזה בבור, זה לא הייתי... אתם שומעים בקשר הטלפתי. קרות, תביא את הבור! שיר אומרת בקשר הטלפתי, יש לי שמן בכיס. זה אלכימיק פייר, זה הרבה יותר מוצחים משמן. מה קיירו עושה? טוב, קודם כל... רגע, שנייה אחת. זה היה בונוס אקשן. מידנייט קופצת מהמטאטה, רצה לפה וזורקת קלטריפס למרכז האיגון הזה, כי זה אידיוטי. לאן? למרכז האיגון. רגע, אני יכול לזרוק קלטריפ? כאילו, לאיפה שהוא נמצא בו? כן! כן? זה מותר? כן, אבל קלטריפ לא עושה כלום אם אתה זז חצי מובמנט. הוא עדיין עושה one piercing והוא מעט, והוא מוריד לו 10 מהפיט מובמנט. שזה לא משנה פה, אבל זה עדיין מעצבן. זה סתם להציג. כן, ברמה הכי מידנייטית שיש, סתם לצאת. אז שיר כזה אומרת, אנחנו עושים פה משהו מרושע ואיום ונורא. ומידנייט שמגיעה ועושה את זה נורא יותר. ערן, אני זורק 20 קאטריפים למרכז העיגול, וזהו. אוקיי, מה קייר עושה? הוא לא מטיל אלדריג' בלאסט. לא, למה? אין שום סיבה. לא, שום סיבה מיוחדת, הוא סתם בוחר שלא. אבל במקום זה הוא הולך להביא לחתולה המציקה את הפורטבול הול. אומר, תקחי את זה ותחזירי את הפורטבול הול, והוא מניח את הפורטבול הול לרגליים שלה, וחוזר 20 פיט לכאן. רגע, לא. בוא נגיד אם אני מניח את זה לידה, אז 20 פיט לכאן. אתה גם 40 פיט באוויר. אוהו, רייט. בסדר, הוא יכול פשוט לשלוף את זה, לזרוק את זה למטה ולהמשיך הלאה. זהו, אני פשוט מניח את זה באוויר ונופל. האם הוא כמו הריג נפתח לבד ומשהו? לא, במקום קיפול יפה של משי, יש לך גוש מרובב על הרצפה. מין קיפול מוזר של שחור כזה על הרצפה. כן. כן, בלוב. אבריל. מה? פוט הקפנץ? אוקיי, אז אני באה ותוקפת אותו, רקלס. אוקיי. אני מתפללת שהפעם זה יהיה שווה את זה. 19 נזק, אז זה השני לא.
15 נזק, אחלה. אתה עושה קונסיסטינט דמג'. לא, פעם גרייט. לפחות זה פגעת בראשון. וכשהיא זזה, עם יתרון, גרבל צ'ק. ביי, מישהו חייב להטיל עליה פרידום אוף מובמנט. אני צריכים לקחת את הלחש. 22. אוקיי. Go, Webril, go! Ha! Grapple! Not again! בסוף תורך הוא גם ירביס לך. אפשר לצאת לחוצה? אז עוד 11 נזק. דרך אגב, לא עקבנו אחרי הרייד שלך, אבל בסוף התור הזה הולך להיגמר. לא, סליחה, הוא נגמר עכשיו. רגע, אבל היא עשתה רייג' מתי שהתחילה ספיר. רגע, יש לך, את יכולה בתור בונוס אקשן להפעיל עוד רייג'. כן, אלא אם כן בתור בונוס אקשן של עוד רייג'. כאילו כן, אני אפעיל. אוקיי, אז נשרוף עוד שימוש וסבבה. בוא נספור את זה הפעם. רייג'. אוקיי, זה הייתה התקפה שלו, נא להוריד 11 סלאשינג דמג' ותור שיר. סטורם ספיר נגמר בסוף התור הזה. כן, שיר שואלת... אבריל, תשחרר אותה? אני אשמח. That's gonna hurt! That's gonna hurt! רגע, אבריל היא בר? כן. פורס דמיג' יאה, ברת אותם עד זה עשתם סרפי ו... אבל גם חטף עוד 10 או חטפת 10 פורס אז הוא דוחף אותך אחורה על השולחן והוא יחטף עוד 10 ובשיר אומרת שוט בקול בקשר הטלפלית כואב לי, נמאס לי אני חייבת להטיל את זה שוב כן תודה, תודה, עכשיו לי ותטיל שוב ברם דבר אוקיי, אז סטורם ספיר נגמר התור הזה אבל הפגיעה הזאת היא נחשבת כן, תשאיר את הקאונטר על אפס כנראה בסוף תור שיר לא, השתמש בלג'נדרי ריאקשן שלו אוקיי, אברוס והיא זזה 10, אתה יודע כן, אבל היא נתקעת בשולחן בירן, דמת בירן דק סייב בוא נשרוף על זה אינספיריישן גם יאללה, אני בעד 16 עוד משהו? חצי לא חשבתי שאמרת סליף, מישהו שתהיה לו סליף לא נמצא בפורטבול הול, חבר'ה אני פשוט לא רשמנו את זה תבדקו בציוץ אצל מי עפר גני דיילה אני מאשים את אילם אם זה לא מתועד אוקיי, הוא יעשה סטינג כי זה מה שהוא יכול להגיע אל אבריל למה אבריל 125 היט פוינטס במקום 6? נכון, למה זה חזר? זה קפץ? זה גם הרייג' שלי ירד ל-2 כי השתמש בעוד רייג' ויכול להיות שה... על 1 ויכול להיות שזה באשמתי, שהאיט פוינט זה באשמתי. אחד? הייתי בטוח שהשתמשת רק באחד. מה זה? השתמשתי בו למשהו לפני הקרב הזה. אוקיי. לא, זה יום חדש. אלא אם כן עשית את זה, נכון, עשית את זה נגד העצמות. לא, כן. לא, זה היה כן, זה היה נגד העצמות. אז סטינג מחתי, וזהו. אתה יודע מה? לא. לא יודע, רשום לי שיש לנו את התיבה הרמוניה, לא רשמתי מי... אני כן אשתמש בחלק מההתקפה שלו כדי לראות מה המגילה. הוא עדיין לא הטיל אותן כי אין לו מספיק זמן, אבל אני אגלגל מים. מה הוא מטיל? בודק מה המגילה, יש סיכוי שייצא לו לחש. אבל אם ייצא לו לחש... וואו, באמת? מה, הוא מקבל מים? קיבל מיסטי סטפ. קיור וונס הוא קיבל מיינד ספייק? רן
זה גם ורבלי. היה לו מזל, אם היה לו מזל הוא לא היה אומר נובה. בכל מקרה זה גם ורבלי. מאז שעליתי על הטכניקה של... הוא קיבל מס היל, אבל הוא לא יכול להטיל, רוב הקסמים הם ורבלי. או, אתם רואים? היא יכולה לפגוע. מדהים! היא עושה לה כזה קטחת. כן, אבל אין סיכוי שהוא יקשל בקונסייב. יש לו סיכוי נמוך. אוקיי. איפה יש לנו לא... מידנייט. לא עוברנו להוריד אותה התוצאה. מידנייט לוקחת את הפורטובל הולט, תוקעת אותו בתיק, כי מסתבר שהפייר גרנייטס... לא, אלכימיק פייר לא נמצא. שנייה, הטלתי סטרנג סייב. באופן עקרוני אברוס רשם שהוא רשם את זה ולא רשם מי לקח, אז אפשר להניח שזה שם. אמרת נגמר הלחץ בתור של שיר. נכון, אתה לא חידשת טוב בתור, אוקיי. כאילו, הדברים האלה זה היו חפצים ל... זה, כאילו להחזיק מטיריאל קומפוננט, זה לא רק הפעל כמפייר. נכון. אז בגני שזה יצא לעבור. אוקיי. מידנייט. מידנייט מסתכלת עליו. אתה יודע מה הכי מעצבן? היא יודעת שאף אחד לא שומע אותה, אבל עדיין אומרת. אתה יודע מה הכי מעצבן בלתקוף ברברים? ואז מרפא את האבריל ב-12. וואו, אוקיי. היא כזה... שלום המתקפת. היא מצביעה על אבריל וגאה. איך קוראים לתיבה הזאת? כאילו, איך קוראים לחפת הקסום הזה? Alchemist Fire. Chest of Preserving. אני עושה משהו יותר מתוחכם מלהשב את זה לרפות את אבריל בבונוס הבא. זה די מתוחכם. כאילו, אתה יכול להשתמש בסלינג. או לעמוד בקורס הסיילנס ולעשות קאנטרי. או לשים עליו עם טונגל די האמת יעזור. לא, לא, באמת זה יעזור, יואל. יש לו פלוס 5 להצליח. רגע, אני רוצה לתקוף, שנייה. כן, קודם צריך לתקוף, אחרי זה עם נזק. יואל, זה לא הזמן לשחק בשלוש אבנים. 16 לא פוגע, נכון? 16 לא פוגע, נכון. זה כזה, לוקח איזושהי אבן כחולה, פומפ, וקטורה שאתה פוגע באחד הרגליים, טינק טינק. קיירו. מהר כי עוד מעט תוכה. 19! פוגע, עובד, עובד. מעולה, מעולה, יאללה. סוף סוף אני עושה משהו. לא אמרת מה אתה עושה. זה די ברור מה הוא עושה. כן, זה די ברור מה אורלוק יכול לעשות בימינו. בזמן שאנחנו נלחמים הייתי יכול לזמן... מיינור אלמנטיאלס, כי הקרב יותר מדקה. אבריל. ואני זז לכאן. טוב, כרגיל. מתקרבת. והוא מתקרבת לאזור הסכנה. מתקרבת לאזור הסכנה. Opa. Right into the danger zone. Ooh. Nice. Did nice. Some damage. אני אספר לכם שהיא עכשיו הוריד אותה למספר hit points דו ספרתי. היא עוקפת אותו בהיט פוינט. לא. הוא ינסה לתפוס אותך לפני שאת בורחת. 21. Athletics. Oh, Athletics. Yep. Nope. Do not mess with dwarves, dude. Sure. Odd Storm Sphere. שיר במיוט! שיר במיוט! היא עדיין... אז לא שבת, אפשר אומרת, היא לא רוצה ואופצ'י אני. הנזק הוא גם בהטלה, אם אתה רוצה אני אקח שוב את הטקסט. כן, ראיתי.
עכשיו יש לה פחות hit points מלאבריל. יפה. די, תורידו אותו, אני רוצה לסביו על החיים. טוב, הוא די בבעיה. איך אתם מסיימים את זה? בוא נראה מי יסיים את זה, זה הגרלה. לאט ובעילויים, אם לא שמת לב. שמתי לב. היחידה שאנחנו יודעים לעשות. אני שמתי לב, אתם בתור ילדים הייתם מתעללים בחרקים, אני יודע את זה. עוד פיירבול. שיר אומר להם, תפסיק, תפיס את הראש שלו. הוא מצליח. סבבה, 13 דמאז'. אלון, עוד כמה פיירבול נשאר לך? כמה פיירבול נשאר לי? סתם, לא נשאר לי עוד, אל תדאג. אבל אני לא מתכנן לה, יש לי עוד כמה דברים שאני פשוט שומר ל... איזשהו מקרה חיבור. אתם רואים את הזנב שלו ככה משתלשל מתחת למגן, מנסה לתפוס את אבריל, הוא תופס עם הידיים שלו את הדבר הזה. וניזנה יורה במקשת. או! או, did she actually do something? אני גלגל אחד. בוא נראה אם איך זה יקרה. הוא נכשל בקון סייב בחמש או יותר. הולי שיט! אבל בסוף תורו הוא יחתוך נזק מהלך השלשיר ויחזור להקמה. אז זה אומר שכולם רוצים לעשות עכשיו רדי אקשן. זהו, אז אתם רואים אותה ככה פיום, והדבר הזה איכשהו חודר לתוך הרגליים שלו, ואז אתם רואים את מוירה כזה וואט ואז כזה היא ככה קמה מהרצפה כזה וואו, that's how the drum do it, והיא ככה מסתכלת על קיירו. One good move. כן, ככה דרו עושים את זה, מחטיאים 50 פעמים ומצליחים לפגוע פעם אחת, לא מאוד מרשים. מי מיד פשוט הולכת לתוך הבועה? אני רק אומר ששירי יכולה לבטל קונצנטרשן על הלחש מתי שהיא רוצה. נכון, אבל בסוף תורו הוא חוטף את העניין. מי נכנסה לבועה? כן, אבל תיאור שיר לפני תורו. אבל הוא אומר ששיר יכולה לבטל את הקונצנטרשן בכלל. בסדר ערן, זה בסדר, אל תדע. בזמן שהיא בתוך הבועה, שנייה אחת, ארבע נשש, וטרטלס, ארבע נשש. I will giant turtle-it. Can you even fit? No! So you can't. שני צורים גדולים, אני פשוט דוחף אותו, עד ששניהם נכנסים. עם שניהם סקוויזינג. רגע, ג'יינט טרטל? ג'יינט סנאפינג טרטל. It is not huge, it's large. אז כן, you... אנקילוזאור, אבל אמרתי, אנקילוזאור לא ייכנס פה. You are now squeezing. זה אומר בחיסרון. יש לך טרטל מוכן? לא, טרטל מוכן. אני אקח את האנקילוזאור במקום ל... אוקיי, קח אותו בינתיים, אני אחפש טרטל. דארק ויז'ן יש לו, אם אתה רוצה... וייט, we have a turtle. שנייה רגע, לא הבנתי. אימידנט נכנסה לתוך הבועה שלו ועכשיו... טרטל! טרטל! למה? למה? כי... היא עושה רדי אקשן ואז היא תתקוף עם הבחברית והיא עושה 4d6 פלוס 4 אם היא פוגעת והוא מעולף. תן לי AC ו-Hit Points. בר לטיון, הספקתי לפתוח את זה. כאן, פאקינג. או שני אחדים ושתיים. כן. זה סביר, זה סביר. מה ה-AC של הדבר הזה? בסדר. 17. 17. Yeah, it's a turtle. It is a turtle.
אוקיי. רדי אקשן שאבריל תתקוף, בשביל לתקוף בעצמתה. קיירו. אני אעשה רדי אקשן לתקוף אותו באלדריץ' בלאסט, ישר איך שמישהו בא לתקוף אותו גם. אבריל. אוקיי, אני תוקפת. That's your shining moment. לא צריך הרבה קליץ, זה גם ככה היתרון, הוא על הרצפה. טוב, ברגע שהיא תוקפת, אז רדי אקשן שלי. רגע, קודם היא. כמעט הכי לא יצלח שאפשר. זה קריטיקה, לא? לא. זה לא פרלייז. תן לי רגע לבדוק. לשלוח לך את הקונדישן. זה היה סופר נאס. שאתה פרלייז. בגרסה שלו. כן, קריטיקה, זה אנקונשנס. כן, he is unconscious. Conscious, נכון. אז קריטיקל תגלגלי. נו, תן לי לראות. 40 נזק, פשוט. 614, 40 נזק. תגלגלי. Yeah, it's a critical within 5 feet. אז תגלגלי את הכפה הזאת שוב. ואת יכולה גם לעשות לעצמך force critical, אם את רוצה. זה 6, 17, 20, 28, 31, 37. אם אתה מוסיף את הכל, אתה צריך להוריד 8, כי זה המודיפייר שלה שלא מוכפל. נכון, 5, 8, אוקיי. אני אתקוף? כן. רגע, יש לו עוד כיפה, יואל. בית ביט, דרך אגב הוא ער עכשיו, אבל עדיין על הרצפה, אז בית ביטרון בכל מקרה. לא, אני סקוויזינג איתו. נכון, נכון, אז רגיל. אז רגיל. זה מה שאני עשיתי בעצם, אני באתי והורדתי לו את היתרון כי הוא סקוויזינג איתי. נכון. בגלל הצו כולם תקפים אותו ביתרון, כולם תקפים אותו ביתרון. 13 לא מספיק, ותור שיר. היא צריכה להתקוף, רגע, היא צריכה להתקוף פעמיים. נכון, נכון, צריכה פעמיים. זה יתרון אבל לא קריטי, אוקיי. אלה, את רואה קריטיקל רול? אז זה יהיה חדש לך. How do you want to do this? מה? בא, מרביצה ליצור. תתארי, תתארי איך את רוצה לסיים אותו. מכה אחרונה, הוא מסתכל עלייך בשניות האחרונות, ו... תארי את המוות שלו, רק אל תשכח ששיר את הראש. כל זה בסיילנס. לא, אבל באמת. זה לא שואים אותי כי זה בסיילנס. לא, זה באמת, את יכולה להגדיר את זה. וקורטת לו את הראש. אז אני איך נתאר את זה, זה בגלל שאת עומדת בחוץ והוא בפנים ויש כזה מחסום, אז יותר כזה הוא, הוא גם לרצפה, אז זה יותר לפלס את הדרך בין הרגליים שלו ולטפס עליו ככה עם הגרזן פעם ראשונה, למשוך את עצמך קדימה, ואז בדיוק שככה מתעורר ומסתכל עלייך, והדבר האחרון שהוא רואה זה את הגרזן שונק לתוך הראש שלו, ואולי אפילו ואז לשבור כדי שהכל ישפך החוצה. שיר עושה, שיר מאבד את הריכוז. רגע, שחר, ערן, אני לא רוצה לצאת מאינישטיב כי יש משהו שאני רוצה עוד לעשות. מה? רוצה להטיל וול אוף פורס על הבחורה הנחמדה ניזנה. למה? כי אני מסרב שהיא תיקח לי דברים. או, גוד קול, גוד קול. זה כזה ככה, היא ככה, כמה, יש, סוף סוף. הבן זונה מת, אפשר לחזור הביתה, וככה היא ככה פונה לצאת החוצה, כזה פינק, והיא מסתכלת ישירות על אברוס, what the hell? 10 דקות, אנחנו רק מחפשים פה 10 דקות לוודא שאת לא לוקחת דברים. בינתיים, זה הכל, זה רק אמצעי מניעה. אני מגיע ואומר, ובינתיים הגענו עלייך בתוך הדבר הזה, כדי כי את פחות חשובה. בדיוק, אנחנו רק מוודאים שלא יקרה כלום. היא ככה משלבת ידיים, מסתכלת עליך, נו באמת, אני רק רוצה ללכת הביתה, סיימנו פה, סיימנו עם המניאק, אפשר לדווח לכהנת. טוב, עוד 10 דקות.
צ'יאנטה מחזיקה את הראש שלו ומסתכלת, ועל הראש על המגילה. אז בוא נעשה, תראו אותה ככה. ואז מחזירה את הקוסמוס שלה, על המקום, ניגש לאסוף את הכלים שלה, שם את הכל במקום, ופשוט נשבת על הרספה. מידנייט מרפא 29 היט פוינטס את הברברית. אוקיי. היא לא צריכה 29 אם אני זוכר את כל. היא צריכה. יותר מזה. יש הרבה בלמלא. מתיישבת מול הצד השני של אדום, מול ניזנה, והיא משחילה לניזנה בריז בין האדום ל... לא, לא, אדום שלה סגור... כן, אולי משהו ישיר מקום. אין מרווח בין אתה עשית כדור, לא? וכזה. כן. וגג. וגג. בעלה ולמטה. אז אם כזה יושב ככה על הרצפה וכזה טינג טינג. איזה שרים נססרי? מידנייט מתיישבת מולה ואומרת, תראי, יש להם בעיה שהם פשוט מאוד רכושנים. וברגע שלקחת ושולפת את הרון, מנקה איתו את האוזן. אמרת חפתקנים, אמרת רכושנים. אוקיי, אנחנו עושים סריקה בחר לראות אם נשאר כאן משהו לבזוז. אוקיי, רגע. אני מצטער על המגילות שלו. שנייה. אני מצטער, הראש כבר אצל שיר וגוררת הראש של הרצפה ועומדת מאחורי ניזנה. אוקיי, רגע. כל מי שרוצה לחטט בחדר מאיזושהי סיבה, גלוי נשתף. אוקיי. אני רק רוצה לציין שיר איתה מיד אחרי אברי. אני רציתי קודם לחטט בגופה ולקחת את המגיל. רגע. קדימה. אוקיי. מה קיירו עושה דבר ראשון? מסתכל בחדר ומנסה לוודא אם יש כאן דבר שימושי שאפשר לקחת מכאן. אוקיי, בוא נדבר על מה שבחדר הזה. יש ארבע ערימות של עצמות וגולגלות וכל מיני דברים כאלו בפינה. מה שנראה כמו, באמת, אוסף של סוגים שונים של יצורים. ועל השולחנות פה יש כל מיני שאריות של כלים חלודים ואלכמי סופלייז, אבל כל כך ישנים שהם כבר לא שימושיים. ויש, אם לא ראיתם, פה מראה על הקיר במסגרת אבן. וכאן יש צינור ערד שפשוט בולט מהקיר ויורד למטה, ויש בו מיכל קטן להכניס טובס כמו שראיתם, ועל הרצפה יש מיכל נחושת סגור. וזהו, זה מה שאתה רואה בחדר. אוקיי, אז אני הולך לכיוון המיכל ובודק האם יש שם פתק, ואם כן מה כתוב שם. אתה ניגש למיכל, פותח את הפתק. בפתק בקצרה כתוב לכבוד מוירל, אתה מוזמן בזאת וברוב רושם להיות מרצה אורח באקדמיה שלי ברגע שתרגיש צורך לנכון ובהתאם לזמנך והגבלות שלך, ותודה, וחתום למטה H. המכתב הזה כל כך ישן שהוא כמעט מפורח לך בידיים כשאתה מרים אותו. תשאיר לי את המכל הזה. מה אבריל עושה? אם שבא לי לחפש אם יש סיכוי למצוא כלי נשק שם, אני לא חושבת שזה סביר. יש לו חרב. איפה את מחפשת? אז אני יודעת שיש לו חרב, אז אני רוצה לקחת. כן, בוא נדבר על החרב שלו. תן לי רגע את ההנדאוט שלו כדי שאני יכול להסתכל על החרב במלוא יופייה. זה חרב, אוקיי, זה תכלס לונג סורד,
אבל שמיועדת ל-huge creature, אז מבחינתך זה great sword. אוקיי, אני יכולה להרים אותה ולקחת? כן. זה פשוט great sword או שיש לה תוספות קסומות? שום דבר מיוחד, אבל זאת great sword. אבריל, את מנסה לפצות על משהו כאילו? זה לא עובד ככה. אתה כולה יכול לתנות את זה על הגב כי זה ישתפשף ברק. מה אברוס עושה? מה אברוס עושה? גוררת את זה איתי. אברוס הולך לגופה שלו ומתחיל לחקור אותה. אתה קורע חלקי שריון הצידה ואתה מוצא איפה הוא דחף את המגילות שלו. אתה מוצא מגילה אחת של Calm Emotions. אתה מוצא מגילה, אתה מוצא, שנייה, רגע, תנו לי לסיים. אתה מוצא מגילה של Stasis Field. כן. פילד. אני חושב שלכתוב סטייסיס יותר כמה שלכתוב פילד. רגע, נמצא יותר דברים. זה יותר מדויק. מצאת? רגע, אני מחפש. טוב, בזמן שאתה מחפש, כל מהצללים קורא לך, תיקח את הרעל מהסטינג. כן, אני ראיתי שאני יכול עכשיו לקחת את הרעל, אבל אני רוצה רגע לכתוב. רק תגיד לי שאתה מוצא כדי שאני אגיד לך את הלחש האחרון. איך קודמים סטייסיס כמו שצריך? S-T-A-S-I-S. לשלוח לך את הלחש אם לא מצאת? אני רק אשלח אותו לצ'אט כדי שתראו מה זה הדבר המוזר הזה. אתה צריך לאפשר את ה... אם לא אפשר את ההומברו, אתה צריך לאפשר הומברו. כן. אוקיי. לא, אבל נראה לי אפשרתי. טוב, כי זה בסדר, גור והאחרון הוא... האחרון יש לך מגילה של טרו פולימורף. אם מישהו רוצה... אוי, אבל כדי להשתמש בזה כראוי צריך מג'יק ג'אר, הבנתי. זה המגילה לחשתי ששוב שלף. ערן זה בעייתי, צריך מג'יק ג'אר וקורבן. מי? מי? מי וונט? לא, כן, אנחנו... למה? אפשר ליצור מייץ? מה שיר עושה? שיר, לקורגת את הראש שלו על הרצפה. שיר, אוקיי, שיר עובדת על לחתוך את הראש, זה דבר גדול. לא, הראש נקרט אמרתם. לא, הוא נשבר לשתיים. כן. מה נשבר לשתיים? הגמדית שברה אותו לשתיים עם הגזן. אברי, נדה. אברי לא יודעת את הפטיש. כן, אברי לא מכירה את הפטיש המוזר של שיר. אני רוצה, בזמן כך שיר אמרה, אני רוצה את הראש, אל תסרפו אותו. אברי לא מכירה את הפטיש המוזר שלה. אני מוכן לעזור לך לעשות מנדינג. לראש. שיר עם דמעות בעיניים, גוררת את הראש. עוברת ליד הראש, צועקת, ניזנה, תני לנו את המגילה שיש עלייך, או שהם ישרפו אותך. את המה? מתחילה לו. מגילה שיש עלייך. היא אספה פה מגילה שהיה לגול, לא? לא? לא. אז מי אסף מגילה שהיה לגול? אף אחד. אבריל אספה. נכון, אבריל אספה מגילה. טוב, אז שיר, שיר עם דמעות, תחתוך את הראש. לאט לאט. קיירו עושה משהו נוסף? לא רק לה את המתנה שלה. מה קיירו עושה? אוקיי. לא אכפת לכם לפני קיירו אני אכנס? כן, אוקיי. יאללה. מידנייט לוקחת את השפורפרת הנחושת, פותחת, מוציאה דף מזה וכותבת. להלסטר שלום. איך שקראו לו, שכבר אני כשחקן שכחתי את שמו. לא
מוירה, לשם שלו שם, מתחתיו. מת בטרם עד ובצער רב, אני מודיע לך על מותו. אין לנו שום קשר בנושא הזה. לפני שאת שולחת את זה, אני רק אומר לך, כשאני מסתכל על מה שאת כותבת, את יודעת שאם תשלחי את זה, הוא ידע שאנחנו אלה שעשינו את זה, נכון? אנחנו שאלנו אותו ואומר לו שלא אכפת לו. היי, אם כבר תתנו לנו, שיהיה לנו קרדיט. היא מגלגלת את זה, שמה חותמת משאבה כזאת שלה, שמה אותה בגליל, סוגר וכאן. אני גם אגיד לכם, למקרה ואתם לא זוכרים, שאת המגילת סטייסיס פילד, זה מה שמנהל ביקש מכם כדי לעזור למידנייט. אהה. טוב, אז את המגילה הזאת את יכולה לקבל. אני כן אגיד לך שאברוס יכול, אברוס הוא מומחה בארקנה, נכון? אברוס יכול להעתיק את זה לספר. הוא יכול להעתיק את זה ואז לכתוב את זה מחדש. זה ייקח קצת זמן, אבל הוא יכול לעשות את זה. זה לחש רמת חמש, לא? זהו, זה מה שאני באתי להגיד לך, אברוס. כל מה שהוא צריך, זה לא לפשל בגלגול ארקנה להעתיק את המגילה. אני אעשה לו אינהנס אביליטי. וגיידנס אחר כך, או ממישהו אחר גיידנס. גיידנס לא יספיק. למען האמת, גם אינהנס אביליטי לא יספיק, כי זה לוקח אותה משם. אינהנס אביליטי זה... אבל הוא צריך לגלגל מתישהו על ה... אתה יכול להטיל את זה שוב ושוב. אוקיי, זהו, אז רק אם מבזבז את מספיק ספייסל כדי לחסות את כל הזמן שלו. כן, אוקיי. אברוס, אתה מוכן... אנחנו הולכים להישאר פה כמה דקות טובות? נראה לי שנעשה פה שורט רסט. כן, אני חושב שאולי כדאי שנעשה שורט רסט, כי יכולים להיות עוד דברים מסוכנים, ואני רוצה גם לחקור את מה שהיה לו בחדר שם. בוא נעשה פה שורט רסט, נסגור את הדלתות. שלא יבואו דברים אחרים בדרך? רגע, שנייה. ומה בקשר אליה? רגע, האם קיירו עושה עוד משהו? לא, קיירו לא עושה כרגע שום דבר. הוא פשוט שואל ומה בקשר אליה, והוא מצביע על זה. רגע, אבריל מחפשת עוד משהו? רגע, לפני השורט רסט, אבריל מחפשת עוד משהו? לא. אברוס ממשיך לחפור בתוך הגופה? אבריל לקחה מגילה אחת, כן. השאלה אם היא רוצה לפתוח את זה ולראות מה כתוב שם. כן, אני רוצה את המגילה, אם לא אכפת לך. אתה לא רוצה לחכות עם זה, לפחות שנעשה שורט רסט עם... אני רק רוצה לראות מה המגילה. אוקיי, אז גלגל קוף 9. רואה, הפעם זה לפחות זה קוף 10 שאתה יכול לקרוא על קנטה. 6! וגלגל 49. אוקיי, אוקיי, אני מתלהב. זאת מגילת, זאת מגילת ווינדווק. אלא תעשה איתנו. לא זה. זה משהו שרק מידנייט יכולה להטיל. רק מידנייט יכולה להשתמש בזה של דרויד מלבד. כן. תשלח לי איך קודם את זה בשם ואז אני אכתוב את זה. תשלח לך, אתה לחש גם? כן. מידנייט בזמן הזה הולכת לערימת גופות מספר ימין למעלה. אוקיי. בעצם, בעוד איזה... חכי רגע, מידנייט. מידנייט, חכי רגע לפני שאת עושה את זה. זה יכול לזמן עוד יצורים. בואי נעשה שורט רסט ואז נמשיך לחפור. מידנייט חופרת בערימת עצמות. נתחיל לך לראות משהו מעניין. ואני אגלגל את זה. מידנייט משטחת את העצמות. כאילו, היא עושה שהכל יהיה מפוזר בצורה אחידה בגובה אחיד. אוקיי. היא לא מקשיבה בקיצור. בואו נגיד שבזה אנחנו נסכם את המפגש בזה ושורט רסט. ואני אגיד לכם שאחרי ש... ונגיד שמידנייט עושה מעבר על כל רמות העצמות, פשוט די חיכיתי שמישהו יעשה את זה. רציתי לעשות קודם כל שורט רסט ועד לעשות. כן, ורציתי גם האמת, זהו, אחר כך רציתי לחקור את ה... בין כל ההרמות... גיאן ספל ליסט אופן השתמשתי בשלושה לחשים ובוואן זה אם זה לא אמור
מידנייט ישבור אותו לבד. אז מידנייט מוצאת בין כל הערימות האלו 4,000 סילבר פיסס. אילם? תגידו לו כל דבר שאתם רשמתם בזה. רגע, אני פותח אדיט סילבר 4,000 600 גולד פיסס. 600? כן. אוקיי, אז זה 2 ב-1, כתוב 200 פלטנום פיסס. כתוב אחד כזה. רגע, אני צריך לקרוא מה זה. יש לי אחד כזה כבר. רגע, יש לי סט. זה שווה 250 GP, לא רע. כן, כתבתי אחד כזה. אני אחרי זה אשן את הפורמטים, אבל כתבתי. ואחד כזה. כתבתי. וששני אנשים יגלגלו לי קוף 161. או, אני רוצה אחד. יאללה, אלה, גלגל אלינו. אוקיי, אז שחר ואלה. סלאש אר רווח די 161. 138, not effing around. אוקיי. 138 זה spies murmur. spies murmur. זה של הדבר. לכתוב את זה, אירן? כן, מה זה הדבר הזה? ככה מעיטים את זה? זה נראה כמו, נראה כמו מין כמו עגיל כזה מוזר שנתפס על כל האוזן מאיזושהי מתכת שחורה. מפסיקה את זה ואז מביאה את זה לגמדה ואומרת לך, הנה, כי האוזן של מידנייט היא בצורה של חתול וזה לא יעבוד עליה. זהו, זה מכשיר מאוד מגניב, אתם פשוט צריכים עוד אחד. אני נגיד שאין שבעיה, אתם עושים על זה אידנטיפיי במהלך השורט רסט. מה המספר השני? 31. בסדר, הוספתי לזה לינק בבור, אתם תראו את זה אחרי שאני אסיים לעבור. Deck of Illusions. אני אוהב את זה. אחרי חצי שעה מידנייט מתפצצת לכיוונכם, מחזיקה התרגיל ומביאה את זה לגמדה. אלא גלגלי קוף 20. דק. מינוס 1. קוף 20 מינוס 1. יש שם 8 קלפים. ואת לא יכולה לשלוח אותם כרגע, את יכולה לשלוח משתמשים בהם. Yes, they are weird. אנחנו נגיע לזה כשנגיע לזה. ואני צריך שעוד מישהו אחר יגלגל, רגע, כמה זה זה? דרך אגב, אתה יודע, הגלגול זה למייסינג קארד, זה לכמה חסר. כן? זה מה שכתוב. אוקיי, אז יש שם 26 קלפים. קול. פחות רק שולפים את זה, וזה אשליה של ייצור. אוקיי, עוד מישהו שיגלגל קוף 184. מי עוד לא עשה את זה? אני חושב שאלון. 184. מוצאת את כל החפצים האלה? כן, כזה מי מוצאת וזורקת לאחור וכזה, אני יודע מה זה. 99 זה אופל אוף דה אילדרון. אני שולח פה לינק אם אתה רוצה. זה אחד נחמד. כן, הוא מגניב. It's the fire one. איזה אמר כזה? Open over the Eldrun. It's the fire one. והדבר האחרון שמידנייט שולפת מכל הערימות האלו זה את הדבר הזה. זה ספר עצום, עבה, מצהיב,
סגור בשעשרות ומנעולים. מידנאי תופסת אותם. שלי. רגע, רגע, שנייה. מידנאי תופסת אותם. מסתכלת על אברוס בעיניים ישרות, וכזה, אברוס, תראה, מצאתי משהו לישון עליו חדש. It is... אני יכול לא להכניס אותך לכדור. It has gilded pages, silver plated covers. It is 3 inch thick and 8 inch wide and 12 inch long and weighs 3 pounds. הדבר הזה שוקל כמו מחשב נייד ובערך פי 3 בגודל. מי נעת הולכת לכיוונך עם הדבר הזה שהיא כאילו סוחבת וכזה עושה לה? תשב שנייה. עושה, ניגשת ועושה לו כזה על הראש כזה, אלף חמוד, אלף חמוד, אבל זה שלי, ואז נותנת לו את זה. אל תשים את זה אל תשים את זה בתיק שלך, כי יש דג שצריך להירכב כרגע שם, ו... לוקח את הדג? אין שם שום דג. הנה, את הולכת עם הזנב מבסוטית כזה. אז אני חושב שמה שקורה, אנחנו עושים את המנוחה הקצרה, באיזשהו שלב הוול אוף פורס מתפוגג וניזנה שמה לב לזה והיא שואלת, אפשר ללכת עכשיו? עכשיו אנחנו עושים שורט רסט. דרך אגב, אני רוצה לעשות גם טיפה למייג, שהוא יכול למטה שמצאנו של השלט בחדר 2. It's a one of the war mage. פלוס אחד. אז היא עוברת מול מידנייט וככה תופכת לה על הכתף, אם לא אכפת לכם אני תפקידי סיימתי ויוצאת החוצה. רגע, חכי עוד חצי שעה, אנחנו נלך לכהנת שלך ביחד, שיר, בלי להסתכל אפילו, חתכה כנראה את הראש של הייצור הזה, אז נביא לך אותו לכהנת, את תקבלי רפיוטיישן. גלגל רפסוויישן. דרך אגב, כשהוא מצביע על שיר, רואים את שיר כזה, מחזיקה את הראש חתוך ובוכה. כן, כזה. הוא הענק באמצע. אני אעשה לך לעשות לזה בנדינג. אני יכול את זה ביתרון? לא. אז אני אשקיע אינספיריישן. יש! יואל משתמש באינספיריישן. פיינלי. היא ככה מסתכלת עלייך, מעקמת את הפרצוף. וככה נאנחת, fine, because you asked nicely. היא מביאה לה צנצנת עם הכביש חי בתוך הצנצנת, ואומרת, חי. אוקיי. אז מה שאני רוצה, זה שאברוס תוסיף לאקוויפמנט שלך, את גרימואר אינפיניטוס דורמנט. תרשום לי את השנייה שלי. מה, איך לא קלטת את זה? זה כל כך פשוט. כן. אוי, לא, אל תיתן לו את זה, בחיית, ערן, לא. למה לא? מה זה? לא. יואי, תטרף אותנו, מה זה? למה? זה מה שנותנים לוויזרד. פנייטס is legendary וויזרד ספלק. יופ. It's a legendary item. נכון? אני ראיתי את הדבר הזה, זה... זה הדבר הזה מארי פוטר, הספר הזה עם השיניים. לא. ערן, אני מנסה אחרי חצי שעה, כי השורטרס שלי זה חצי שעה, to milk the... scorpion? milk the scorpion. כן. milk the scorpion. כן. he's milking it. יש לו רעל. גלגל נייצ'ר. נופ! אוו! שיט! בום! You ruin everything. וואי, כיף לו, קיבל לי... אז רגע, אנחנו רואים את מידנייט מתעסקת ברעל, פתאום כזה, לא תופסת מיד לי, אסור לך... רגע, זה דורמנט, נכון? זה דורמנט.
ואחרי שאתם רואים ככה את אברוס מתקל לספר הזה, קצת רבים המנעולים, נצליח בסוף לפתוח אותו, פתח אותו לדף הראשון, וכזה וווווווווווווו, כמו המזוודה בפולפ פיקשן, הוא מואר וכל השיער שלו מואף לאחור. אתה מודע לזה שעם זה אתה יכול לסחור עם סקרול, אולי יביא לך את המטה. זה טוב טוב אייטם שווה ערך למטה. אוקיי, אז פרסונל גול, אברוס. מה? פרסונל גול, אברוס, כן, יש לי, וואו, כן. אברוס השיג 1,002 לחשים. כמה יש לך? אפס. אז תרשם אחד. תרשם אחד. קול ניו מג'יקל אייטם, יש לך עכשיו שניים. אה, זה מטורף. מי לוקח את מי לוקח את ה-Deck of Illusions? זה מאוד מתאים למידנייט, האמת. יואל, יואל. אתה רוצה? אה, אוקיי, אז תקבל גם אתה עוד אינספיריישן. ואני לא ארשם את ספייז מרמר כי הוא די... אני לא אספור את ספייז מרמר כי הוא די חסר תועלת לבד. למה? שיהיה לו בשטוסו בתור כן, אבל לא נחשב קול מג'יקל אייטם כל עוד הוא לבד. נכון, אבל שיר קיבלה משהו עושי. מה? ראש. ראש. את הראש של אחד מהתלמידים של... It's not a cool magical item, אבל אני אחשיב את זה בתור פרסונל גול. פרסונל גול. אוקיי. אני בינתיים לוחש את זה. תקשיב, אם יהיה לה את הראשים של כל התלמידים, זה כזה סמל סטטיקס. אני עורתי את שבעת התלמידים הראשונים של אלסטר. כמה יש לך עכשיו? זה השני. אז אני רושם לעצמי עוד אחד. אבל לא, זה אינספריישן אחד. חשבתי ששאלת על הראשים של התלמידים של אלסטר. כן, אוקיי. פרסונליטי טרייט אידיאל בונד אוף לא? כמה קלפים יש? 24, 26? 26. הראש מפחילת שיר זה הפרסונליטי טרייט, אז זה היא קיפלה. אברוס לא סומך עליה, אז הוא השקיע קסם רמה 5 בלעצור אותה מלזוז. אוקיי, אני אקבל את זה. לא, אתה מה, אני יותר מחשיב את זה בתור הסטנדרד אדוונצ'רר, סטנדרד פיסי גרידי פינג, אז לא. אבל, אני כן אתן לאברוס על ניצול כיפה המעניין בתור non-standard way. מידנייט, יש לה שלב אחד מתוך השלבים להפוך לייצור שיש הרבה ממנו. נכון, כי מה פרסונל גול? אני דווקא חושב שטרו פולימורף יכול להיות קיצור דרך די רציני, פשוט תעבור את קיירו ותנוס אותו, אבל... זה יכול להיות שימוש מעניין בטרו פולימורף, למען אמת. בדרך כלל מה שעושים זה מג'יק ג'אר לגוף של קורבן, עושים מהגוף שלו, עושים להצלחה טרו פולימורף, ואז הם נותנים את המג'יק ג'אר, ואז אתה עם הנשמה שלך והגוף של הטרו פולימורף. אני מבין שלמידנט יש דפק. וואט? לא, למידנט יש אקסטינשן פוביה, שהוא הרבה יותר גרוע מדפויש. And it's not irrational, it's very rational. אני גם אגיד לכם ש you change the local area in a meaningful way and you progress the campaign goal, אז כולם מקבלים עוד inspiration. עוד אינספיריישן, עכשיו יש לך על שיר. אני רק אומר שאני בתשע. שיר עכשיו בשתיים, בשחר, תראה שיר קיבלה שתי אינספיריישן. אני עכשיו בשלוש.
אתה מבין? אתה נכנס להשתמש במשך. מה זה שחר? למה אתה עוגר כל כך הרבה? ולאף אחד כן לא באמת אכפת. שחר, אני הייתי עם אפס היום. עד עכשיו הייתי על אפס מסתדר. כן, אבל זה לא משנה אם יואל עוגר את זה וזה. לרן תמיד. הרגע שכפקד אחד עוגר את זה, זה לא משנה, כן. בדיוק. אז עכשיו 11, זה הסוף להיום. לילה טוב, אין לי כאן שם משהו נוסף להגיד. לא, רק כשאנחנו מתרחקים משם, קארו לוחש לאבריל, את יודעת למה שיר אוספת ראשים, נכון? זה בגלל שהיא אף פעם לא משתמשת בראש שלה. ערד, אני רוצה לומר, היו פה בעיקרון ארבעה פרסונליטי טרייט של שיר, אז אם אתה רוצה להתפלל בשחר, אני אקבל עוד שום שיצטרף. קח עוד אחד. מה? אז הנה, שחר. ערד קיבל עוד אינספיריישן. על מה? ולמה? לא, תסביר את האמת, תסביר את זה. אוקיי, שיר פעלו לו בסטור פרסונליטי טרייט פה. היא תעשה הכל בשביל פיים אנד רנאון. היא מבחינתה יש שתי אפשרויות. או חבר או אויב. וברגע שמוירל סירית חבר, לא אכפת לה כמה היא ראתה אוסטרו סובל עברת, אנחנו עושים דבר היום בנורא, היא פתאום שיקה. ובזה? היא את הארט, היא פשוט לוקחת חפץ מסוג חסר משמעות ושם לאוזן. אוקיי, זה אינף. נראה אותך מוצא משהו בהירו פורוד כדי לממש את הדבר הזה. אוקיי. אני מתיר שם את זה. יש, יש. לילה טוב, להתראות שבוע הבא. ביי. לילה טוב.